שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי הערב לשעתיים של אקטואליה, מעכשיו ועד השעה 7. מיד על כל הדברים שמעניינים את כולנו, הקורונה, נתניהו מזהיר כי תחזיות התחלואה קשות, וכי אם לא נשנה את ההתנהגות, הסגר ישוב. מיד נתעדכן בתוכניות של משרד הבריאות. תוכנית המאה והחלת הריבונות מעוררות חשש לא רק בקרב הציבור הישראלי, גם בקרב הערבים. ג'יבריל רג'וב, אנחנו זוכרים אותו, מונה לעמוד בראש ועדת התנגדות ברשות. מחר הם צפויים להתחיל בצעדות מחאה. ברוך ידיד שלנו, שעוקב הכי מקרוב על מה שקורה ברשות, ייתן לנו תמונת מצב מלאה. נדבר על עופר שלח והרעיון הבריוני שלו. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים, אבל פותחים עם ענייני הקורונה. ובהתחלה, בפתח ישיבת הממשלה היום, נתניהו וגם גנץ מתייחסים לעלייה בתחלואה. הנה. בוקר טוב. בסוף השבוע קיימתי התייעצויות בעניין העלייה התלולה בתחלואה של הקורונה. הבוקר ביקשתי לכנס ישיבה של כל המנכ״לים של המשרדים הרלוונטיים, גם של השלטון המקומי כמובן, עם ראש המל״ל וגם עם מומחים שונים שנתנו את הערכות שלהם. הם הראו לי תחזיות שונות של גופים שונים, והתחזיות הללו כולן הן קשות. אנחנו חייבים לשטח את העקומה עכשיו. אני אכנס מחר את קבינט הקורונה ונדון שם בצעדים נדרשים לבלימת התפשטות המגפה. אני רוצה להגיד שאם לא נשנה באופן מיידי את התנהגותנו בעניין חבישת המסכות ושמירה על המרחק, אנחנו נביא על עצמנו, בניגוד לרצוננו, את השבת הסגרים. אף אחד מאיתנו אינו רוצה בזה. ולכן אני מבקש מכם, אזרחי ישראל, לחבוש מסכות ולשמור על המרחק. אבל עד אז אין לנו ברירה, אין אלטרנטיבה, אלא לשמור על מדיניות אחראית, מושכלת, כדי שנוכל להמשיך לפתוח את הכלכלה שלנו, וכדי שנוכל להמשיך לנהל את החיים שלנו באופן סביר בשגרת הקורונה. תלבשו מסכות, תשמרו על מרחק. האתגר הגדול ביותר בעיניי הוא איך מתקיימים לאורך זמן בשגרת נוכחות קורונה. הנושא הזה ימשיך ללוות אותנו בשנה וחצי הקרובות. הוא יטריד מאוד את הציבור. המתח בין בריאות אישית, סוגיה כלכלית ברמת המיקרו, ברמת הפרט, וסוגיה כלכלית ברמת המדינה, ימשיך וילווה אותנו במהלך כל השנה וחצי, שנתיים הקרובות, אפשר שגם יותר. כן, אז בהמשך השעה הזו אנחנו נצטרף למסיבת עיתונאים שיערוך המנכ״ל הנכנס של משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, עם כל השינויים שהם מתכוונים לעשות קדימה. נדבר גם עם דוקטור אשי שלמון, שמלווה את השידורים שלנו. נשמע ממנו על התוכניות של משרד הבריאות, במה אנחנו צריכים להתכונן קדימה, גם מבחינת הילדים, גם מבחינת נסיעות, גם מבחינת אירועים. כל הדברים האלה מעניינים כמובן את כולם, ואנחנו נשמע עוד פרטים בהמשך. ואנחנו עוברים עכשיו לתוכנית המאה, שמטרידה לא רק את הימין בישראל, לא רק את השמאל בישראל, גם את הערבים. ואיתנו ברוך ידיד, ראש הדסק שלנו לענייני ערבים. שלום. שלום, ערב טוב. אז הפלסטינאים צריכים להחליט איך הם מתייחסים לתוכנית הזאת. אנחנו כבר שמענו התבטאויות שהם שוללים על הסף את הריבונות, החלת הריבונות, אבל הם צריכים לעשות איזה שהם צעדים, אם הם רוצים כן. להתנגד. שבוע מתאריך היעד, הראשון לשביעי, התאריך המדובר, יש מספר שאלות או הכרעות שהפלסטינים יצטרכו בקרוב לקבל. אחת השאלות שמסתקרנת את כולם היא האם תנזים הפתח, להזכיר, זה כוח חמוש, 30,000 איש חמושים, האם הכוח הזה מצטרף גם הוא לתוך המאבק נגד הסיפוח? רגע, תנזים פתח, 30,000 איש חמושים, אלה אנשים שהם בעצם שוטרים? זה מחוץ שוטרים, למנגנוני הביטחון, לא. הם לא שוטרים, לא, של הרשות הפלסטינית. אלו הם אנשי הפתח, כן. ויש, והם רשאים לשאת נשק על פי ההסכמים בינינו לבין הרשות? לא, בוודאי שלא. בשטחי A נתונים תחת האחריות הפלסטינית, אבל הם לא כוח מוכר או כוח מורשה. הם עומדים את כוחם בכ-30,000 חברים,
וזאת שאלה ששואלים היום בזירה הפלסטינית, כי אם זה יקרה, אם חלילה זה יקרה, זה בדיוק מה שהופך את המחאה העממית, שהפלסטינים רואים אותה כמחאת שלום, כמחאה לגיטימית, זה מה שיהפוך את הסיפור הזה למאבק מזוין, ממנו רוצה אבו מאזן להישמר. זה מה שלמעשה הכתיב. מרואן ברגותי הוא המפקד העליון, הבלתי מעורר של התנזים, כמובן שהוא בכלא. תנזים הפתח הוא מה שעשה את אינטיפאדת אל-אקסא ב-2000, למה שהיא באמת בשונה מאינטיפאדת האבן של 87. עם הנשק שאנחנו סיפקנו ברוב חוכמתנו. הנשק שאנחנו סיפקנו כמובן הוא למנגנוני הביטחון. שאלה עולה גם מההערה שלך, עולה עוד שאלה, איך ינהגו מנגנוני הביטחון בהינתן תרחיש של הידרדרות? כשהיינו ברמאללה בשבוע שעבר, שמענו מפי קצין פלסטיני בכיר, לא נאשר הידרדרות, לא נאשר כאוס, אבל כמובן שמיטת השליטה תוכח בעתיד. שאלה נוספת שהפלסטינים שואלים, האם אנחנו מפרקים את הרשות? מחמוד אל-עלול, סגנו של אבו מאזן בפתח, בעבר היה מושל שכם, אחד מבחירי הרשות, אומר בסוף השבוע, מינינו ועדות משפטיות כדי ללמוד את האפשרות לכונן אספה מכוננת במקום הרשות הפלסטינית. וזאת למה? כדי לחזק את תהליך הניתוק מישראל. היום אנחנו מצב של רשות פלסטינית, ואנחנו בוחנים היום מצב של אספה מכוננת, שלמעשה תשדרג אותנו לכיוון מעמד של מדינה. אז גם את זה בוחנים הפלסטינים. אני מזכיר לך, בשבוע שעבר סיפרנו כאן, שעלה רעיון ברמאללה, לפיו יצא בכיר מהרשות לירדן או למצרים, יכריז על המדינה הפלסטינית העצמאית, ובהדרגה יצטרפו אליו עוד כ-20 עד 30 אנשים, שיהוו יחד מה שהם מכנים הממשלה הגולה. כל אלו הם בגדר רעיונות. למה הם צריכים לעשות את זה? ברגע שיש רשות פלסטינית, שיש לה בעצם את המנגנונים שלה, יש לה משרדי ממשלה, יש לה את כל מה שהם צריכים לכאורה כדי להקים נכון מדינה, מאוד, למה אבל, הם צריכים לפרק את זה? אבל מרגע שאבו מאזן איננו מכיר בהסכמים, והסכם אוסלו בין ישראל לאש"ף הוא שהוליד מתוכו את הרשות הפלסטינית, אם ההסכמים שאבו מאזן לא מכיר בהם לא קיימים, הרי שהרשות לא קיימת, ואז צריך אלטרנטיבה. החמאס אומרת אלטרנטיבה מסוג אחר. ברשות הפלסטינית אומרים מהי אלטרנטיבה לנו עצמנו, למשל אותה ממשלה גולה או הכרזה על מדינה, קרי, אם ישראל מפרה את ההסכמים על ידי הסיפוח, גם אנחנו רשאים ואנחנו רוצים להשתדרג קדימה, לא להשתנמך לאחור, לא להיעלם. אומר אותו מחמוד אל-עלול, בכל מצב, בכל סנריו, פתח, וזה חשוב, היא שתנהל את החיים האזרחיים, את אותם 2 מיליון תושבי יהודה ושומרון, והיא זו שתוביל גם את המאמץ המדיני. האם לא נשמעים קולות, בשטח אנחנו יודעים שהרבה מאוד ביקורת כלפי הרשות הפלסטינית, גם כאלה שרוצים שיהיה סיפוח בחלק מהאזורים וכולי, האם לא נשמעים קולות גם בתוך המנגנונים של הרשות שאומרים, רגע, בואו נסתכל על זה מחדש, אנחנו כבר לא מעניינים אף אחד בעולם, אולי בכל זאת כדאי לנו לקחת משהו מתוכנית המאה? שאלה מצוינת. בביקור שלנו ברמאללה בשבוע שעבר, פגשנו קבוצה של גורמים בכירים, לא נפרט, שמותחים ביקורת על אבו מאזן, אגב, היא עדיין לא ביקורת גלויה, היא כמובן סמויה, בין השאר בישיבות של מוסדות הפתח, שאומרים, אף שאנחנו דוחים מכל וכל את אותה עסקת מאה ואת תוכנית הסיפוח הישראלית, הנכון הוא לדון עם הישראלים ועם האמריקאים בתוכנית, כי זו הדרך הפחות רעה כדי לצמצם אותה עד כדי הסבתה במשהו אחר. אבל אני חייב לומר לך שהמדיניות של אבו מאזן, שאם מכנים אותה ברמאללה, מדיניות ההמתנה שכבר הביאה לפלסטינים לא מעט צרות, זוכה גם לביקורת. זאת לא ביקורת שהיא הופכת לכוח אופוזיציוני משמעותי, היא נשמעת פנימה, אבל יש גם דעות כאלה. אני חייב לומר, זה לא הדעה המובילה. הדעה המובילה, את רואה את פירוק התהליכים, את פירוק ההסכמים, ואת הרצון להכריז על מדינה בשלב הבא. סיפרתי לך בשבוע שעבר שהם גם הולכים להלפיק דרכונים. No more, הרשות הפלסטינית, מעתה ואילך אמור, המדינה הפלסטינית, זה מה שיופיע על הדרכונים, לכשהרשות תתחיל להנפיק אותם. עוד סמל של מדינה. מבחינת הימין בישראל, שמודאג מכך שהפלסטינים יתפסו שכל, ויסכימו להתחיל לאיזה שהם תהליכים לגבי מסע ומתן, זה אלה חדשות דווקא מרגיעות. אין שום שינוי, והם כרגיל לא מחמיצים להחמיץ הזדמנות. כאשר ברשות הפלסטינית מבקרים את אותם נושאי הרעיון של פירוק הרשות, אחת הסיבות, יש הרבה מאוד סיבות, היא גם זה.
אפשר לראות פרשנים פלסטינים כותבים את זה באופן גלוי, ברגע שאנחנו נעלמים מרצוננו, מה יעצור את נתניהו, זה עוד הרבה לפני שתוכנית המאה נולדה, מה יעצור את נתניהו מלבוא ולספח את שטחי יהודה ושומרון? אלו דברים שנכתבו לפני שלדעתי אפילו גם לפני שטראמפ עלה לשלטון. Mm-hmm. כאשר מפעם לפעם הפלסטינים דנים במה קורה ביום שאחרי אוסלו, זאת נקודה אחת ללמה לא לפרק את הרשות. כן. עכשיו אתה מדבר איתי על אנשי ההנהגה, תכף נדבר על ג'יבריל רג'וב שאמרת שהוא הולך להוביל בעצם את ועדת ההתנגדות. מה קורה בשטח? עד כמה זה מעניין את השטח? עד כמה יהיה קל להם להציס את השטח אם הם ירצו, או שאנשים תן להם לחיות בשלום ושיעזבו אותם? שנת 2019, גם בסקרים שהתפרסמו, גם בפועל, אולי אפילו גם 2018, הוכיחו לרשות הפלסטינית שהציבור לא נמצא איתה. Mm-hmm. המון סיבות. בראש ובראשונה, השחיתות שדבקה ברשות, mm-hmm. ומי שנכנס לרשתות החברתיות, המום מעומס הפרשיות שנחשפות, חלקן פיקטיביות, חלקן אמיתיות. בשנה שעברה, 4 פעמים ניסה הפתח להביא את יום הזעם, נכשל. בפעם הרביעית, היחידה שזה כן קרה, הוא אילץ 1,500 פקידים ברמלה לצאת לכיכר מנרה ולהפגין. וואו, עד כדי כך. זה קרה בשנה שעברה. עד כדי כך הם לא זועמים. זה קרה באוקטובר האחרון, כן. אפשר לראות... די מדהים, ואותם תנזים למשל... זה אלטרנטיבה לאדישות הציבורית. Uh-huh. כי אם התנזים יוצא... או אם חלילה קוראים אירועי קטסטרופה כגון... והתנזים מקבל כסף מהרשות? התנזים... כלומר, אפשר, הרשות חלקים, יכולה להשתמש בתנזים... מצוין, בתור... חלקים גדולים בתנזים, קיבלו או מקבלים גם כספים. אני חייב לומר לך שבעבר ידענו לומר שבכירים בתנזים מקבלים את השכר כאילו הם אנשי מנגנוני הביטחון הפלסטיני. בבקשה, בגלל זה אמרתי שהעניין הזה של העברת נשק... גם שאנחנו כן, השארנו, זה, נכון. זה אף פעם לא בדיוק רק לרשות, וגם נכון. שוטרי הרשות הפלסטינית השתמשו לא פעם כנגדנו. זה נכון, ערפת העביר תקציבים גם לתנזים, אין ספק, לחלוטין. זה גוף ממוסד, גוף מאורגן. כן, טוב, עכשיו בוא נדבר על מה שצפוי להיות ביריחו מחר, משם בעצם נולדת מחאה שאמורה להיות... אז זוכרת את הסכם, אז זה ויריחו תחילה. כן. Okay. אז שוב יריחו תחילה. ממש עכשיו אמר לי אחד האנשים ברמלה, שוב יריחו תחילה. ביום שישי האחרון התכנסה הוועדה המרכזית של הפתח, והיא מינתה את ג'יבריל רג'וב, בעבר ראש הביטחון המסתכל, אחד מהאנשים החזקים ביותר ברשות, טוען לכתר, היא מינתה אותו כמי שיעמוד מאחורי כל אירועי המחאה נגד הסיפוח. מחר יריית הפתיחה, מחר אמור להתקיים פסטיבל ראשון ביריחו, הוזמנו אליו נציגי האיחוד האירופי, האום, הבריטים, הרוסים, אולי אפילו הסינים, כבר מונחים במקום 4,000 כיסאות, צריך לומר, בכללי הריחוק החברתי. ברעיון שהעניק ג'יבריל רג'וב בסוף השבוע, הוא אומר, הנחיות הממשלה שאוסרות התכנסויות בגלל הקורונה, לא חלות על הצורך שלנו למחות נגד הסיפוח, ומחר זה האירוע הראשון. וזה בכוונה, כמו שאתה מציג את זה, זאת מחאה... אזרחית, לגיטימית נראית. ג'יבריל רג'וב חוזר ואומר, הוא גם כתב את זה, הוא אומר את זה לפחות בחודשיים האחרונים, אולי אפילו הרבה יותר, זה נקרא מחאה סלמיה, כלומר בדרכי שלום, אף שהיא גם כוללת מרכיבים אלימים. כן, שלא נתבלבל בג'יבריל רג'וב, הוא כבר ישב בכלא במאסר עולם בישראל, כלומר הבן אדם זה... מה פירוש סלמיה? זה לא כיפח מוסלח, זה לא המאבק המזוין, כלומר, לא אוטובוסים מתפוצצים, לא ירי בנשק קל, שאם התנזים ייכנס, הוא הופך את המשוואה. כן. אני חייב לומר לך שגם החמאס בעזה, אותם תהלוכות שיבה על הגדר, כן. והפרחת הבלונים, כל זה תחת ההגדרה, איכתיג'אז' כן. סילמי, כלומר בדרכי שלום. כן, וזה ולכן... בעצם ניסיון לקבל אהדת דעת הקהל הבינלאומי, שהנה, יפה אמר. לא... ג'יבריל לא... אומר, ג'יבריל אומר, אנחנו לא... נזיק לעצמנו מבחינת הלגיטימציה הבינלאומית, אדרבה, נעמת את ישראל עם הקהילה הבינלאומית. השאלה היא כמה ולאורך זמן תוכל הרשות, אם בכלל, לשלוט בגובה הלהבות האלה. גם ערפאת לא תמיד הצליח. כן. בואו נדבר על פתח מול חמאס. דיברנו בשבוע שעבר על כך שקטר חוששת להעביר כסף לחמאס, דחתה את העברת הכסף, חמאס מתחילים להדק חגורות ולהילחץ. אנחנו יודעים שבפעמים
קודמות, זה גם הלחץ הזה נכון. כוון כלפי מדינת ישראל. נכון. איפה הדברים עומדים? כאשר המענק הקטרי איחר במאי 2019, נורו רקטות לישראל, הכסף הקטרי עדיין לא נכנס. אבל גם אם הוא ייכנס ואז הוא נבלע בין אותם 120 אלף משפחות עניות, זה לא משנה את המאבק, מאבק העל בין הפתח אשף לבין החמאס, שהיא לא חלק מאשף. לאורך שנים המאבק הזה קיים, הרי החמאס מיום שנולדה היא דורשת להיות מיוצגת באשף, והנה כעת, משום שהרשות אולי תתפרק, אולי תפורק, אולי תקרוס מתוך כל המהלכים שקורים, כבר החמאס מאותתת ברצונה להיות אלטרנטיבה לאשף, אומר רזי חמד, אחד מבחירי החמאס, אומר דברים בוטים בצורה חסרת תקדים בסוף השבוע, הוא מכנה את אבו מאזן ההיפוטנט, את אשף, לא החולה יפה, הזקן, באמת. ועוד ועוד ועוד, כלומר צריך להחליף את אשף, רדום, חולה, ולהציב אלטרנטיבה אחרת, כלומר ללכת בשיטות של החמאס. הדבר בהחלט מטריד את הרשות הפלסטינית, שהיא מבינה שבהתנתקות הזאת מישראל היא למעשה כן. נחשפת כן. גם לאיום החמאסי. אנחנו עוד לא יודעים להגיד האם הוועדה במעבר ארז, שהחמאס רוצה להקים, כדי שתתאם מול ישראל את העניינים האזרחיים, האם כבר אכן מתיישבת, כן. אבל זה עוד אתגר לאבו מאזן. מה שמדהים שוב ושוב בשיחות המרתקות איתך, זה לראות את הפערים הבאמת אדירים, בין מה שקורה בעם, בין מה שמעניין את האזרחים, לבין המלחמות של המנהיגים שלהם, שגוררות אותם שוב ושוב למלחמות שהעם לא רוצה. קורונה, אמרנו. כן. אוקיי, ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. כרגיל מעניין. אנחנו עכשיו חוזרים לענייני הקורונה שלנו כאן. עלייה במספר המאושפזים, במספר החולים קשה, במספר תוצאות חיוביות בבדיקות. איתנו דוקטור אשי שלמון, מנהל המחלקה ליחסים בינלאומיים. שלום. שלום, אחר צהריים טובים. אחר צהריים טובים. קודם כל אני רוצה לשאול אותך, אנחנו מול העולם, בכל העולם אנחנו רואים בעצם איזשהם אדוות של הגל הראשון, האם בישראל זה אותו דבר או שאנחנו מדברים ממש באופן ודאי על גל שני? אדווה היא מילה פיוטית ולטעמי חורגת, כן, שמעתי אותה כבר בהקשרים האלה, אבל היא חוטאת לאמת, לא מדובר באדווה. בסמנטיקה, אם מדובר בגל שני או מדובר בפאזה נוספת של הגל הראשון, כל אחד יתפלפל כרצונו. המציאות היא שאנחנו רואים עלייה, ועלייה היא עלייה אמיתית ועלייה משמעותית וחמורה. אם לא נפעל באופן מיידי, תוך זמן לא רב נמצא את עצמנו שוב במספרי השיא של סוף מרץ תחילת אפריל. מה זה נפעל באופן מיידי? תראי, בסופו של דבר אין תחליף לריחוק חברתי. ולשמירה על כללים אישיים וקבוצתיים. כלומר, ברמה האישית, עטיית מסכות, שמירת היגיינת ידיים, ושמירת מרחק של 2 מטר ומניעת התקהלויות. ברמה הקולקטיבית, ברור לנו שבמקום שיש 300 אנשים באולם קטן סגור, וחלילה נמצא שם מדביק על מה שנקרא בלשון העם סופר ספרדר, צפויה לנו התלקחות נקודתית או יותר מנקודתית באותה אזור, מיצירת שרשרת משמעותית חדשה. אנחנו ראינו את זה בעבר, אנחנו רואים את זה בכל העולם, וזה נכון גם כאן. השאלה אם אנחנו נשכיל לנקוט באותם צעדים שימנעו את אותן תופעות של מדביק על שמדביק עשרות אנשים באירוע מסוים, ונדע מהר לזהות, מהר לקטוע שרשרות, ומהר באמת לבודד את אותם אזורים, כי האלטרנטיבה החלופה היא באמת לחזור אחורה לימים שבהם, כפי שאמר ראש הממשלה, נאלצים לנקוט בפעולות הרבה יותר חמורות עד לסת. אז אתה אומר, זאת השאלה, האם נצליח, ואני שואלת אותך אם אנחנו מצליחים, או שאנחנו רואים שבכל פעם שיש אירועים... אני מניח שקבינט הקורונה מחר ידון, וידון בכל אותם אירועים שלמעשה אפשרנו בהדרגה להתקיים, האם נכון לקיים את כולם, האם נכון להגביל אותם, האם נכון... אולי כרגע לסגת מחלק מההחלטות שהתקבלו בעבר, האם נכון להוסיף רעיונות חדשים, ובהחלט גם צריך להוסיף את סוגיית האכיפה, חסרה האכיפה, גם אם המשטרה רושמת כל יום כך וכך דוחות, ברגע שלא רואים בטלוויזיה, ואין תחושה של הציבור שהמשטרה על זה, והרשויות על זה, אנחנו רואים את התמונות בכל מקום. כן, אני הצעתי בעבר בתוכנית, ואני... בעיניי, 100,000 נושאים בחופי הכינרת, כן. זה מלמד על הכל, ולא משנה איך נקרא לזה, ואיזה כללים כביכול נוקטים 100,000 אנשים על המספר הנתון של החופים בכינרת, או בים התיכון,
אנחנו כולנו מבינים את המשמעות. ברור. הייתה לי פה איזושהי הצעה באחת התוכניות, אז אני דרכך לממונים, מה שנקרא, כיוון שהמשטרה הרי לא תיתן דוחות לכל 100,000 הנופשים, ולא תעבור אחד-אחד להזהיר אותם לשים מסכה, שיהיה כמו מתנדבי משמר אזרחי, משמר הקורונה, שהם יעברו ויגידו לאנשים, תשים מסכה גם על האף ולא רק על הסנטר וכו' וכו', להגדיל את התחושה בשטח שיש מי ששם לב. אז סתם... רעיון מצוין, הוא בהחלט יעלה את האחריות החברתית, ואני חושב שאני מדבר כל הזמן על שלושה אופנים למאבק. הראשון היא הסברה, וצריכה להיות פה הסברה טובה בגובה העיניים, שכל אחד יבין למה עושים את מה שעושים, שזה לא שירותית. שתיים, אכיפה ואכיפה משמעותית שנראית, ושלוש, כמובן, אותה אחריות ציבורית, שלא רק שאני מקביד על הכללים, אלא אני גם מאיר לשכני, לחברי ולבן משפחתי, ואנחנו יוצרים איזושהי תרבות חברתית שגורמת לכך שאנחנו נשמור על כללי הריחוק החברתי. כן. שאלה לגבי השקיפות האפידמיולוגית. רופאים אומרים, תשמעו, אני כרופא משפחה לצורך העניין, לא יכול לדעת האם אני במרכז של הדבקה או לא, מה טווח הגילאים שנדבקו בסביבה שלי. כלומר, הרופא המשפחה הבודד לא יודע תמונה של המצב בקהילה שלו. למה אין בעצם את המידע הזה באופן שקוף? אני חושב שיש יותר ויותר, ואני מסכים שהמידע צריך להיות מונגש לכולם, בהחלט למי שעוסק במקצועות הרפואה, הוא מטפל בקהילה. לא רואה שום סיבה מדוע הרופא המשפחה לא יכיר בדיוק את הנתונים על מה שקורה בקהילה שלו. וגם אם פה ושם העסק לא עבד, אני מניח גם היום בהנהגה החדשה של פרופסור חזי לוי יהיה דגש רב על שקיפות ושיתוף כמה שיותר שחקנים, לפחות ברמת המידע במה שקורה. אני לא חושב שיש סודות שצריכים להיות סודות פה. אני חושב שבסופו של יום, ככל שאנשים יבינו יותר טוב עם מה אנחנו מתמודדים, ככה הענות הציבורית תהיה טובה יותר. אני רואה מחקר שפורסם היום, האמת שאני לא יודעת אם היה צריך לעשות מחקר כל כך מעמיק בעניין הזה, שבמקומות סגורים ההדבקה היא הרבה יותר משמעותית, כשיש מזגן ההדבקה היא יותר משמעותית, ולכן א', במקומות סגורים להקפיד יותר על מסכות, וב', עדיף להיות כמה שיותר בחוץ. כמה שיותר בחוץ תמיד טוב, בטח כך מדברים על הדבקה טיפתית, כפי שלטעמנו אולי מרבית המקרים נדבקים, לא במגע ומשטחים, ואולי גם לא דרך מזגנים ממש, אלא באמת יותר מחלל שבו יש תרחיב טיפתי שהנגיף נמצא בתוכו. אני לא חושב שצריכים לחמם מקומות עד לידה, בקיץ ישראלי מיוזה שכמובן שיהיו מזגנים בכל מקום. מצד שני, צריך פשוט להימנע מהתעלות מעבר למספרים המותרים. עכשיו, אני באופן אישי, אין לי שום כוונה ללכת, גם אם יאשרו לתיאטרון של 500-250 משתתפים, צופים, אין לי שום כוונה להתקהל בחופי הים, ואני גם חייב לומר שאני באופן אישי לא נכנס לקניון בשעות העומס. אתה גם נורא עסוק באופן ספציפי. אני מאוד עסוק, אבל בוא נאמר, במעט זמן שיש לי, אני... לרוב את הקניות תעשה בשעות לא קונבנציונליות. כן. מתוך מטרה באמת להוריד עד כמה שניתן את ההיחשפות, אני חושב שזו אמירה טובה ונכונה לכולם, בהחלט למי שבאיכותיות. בוא נתייחס לסיום לעניין החיסונים העתידיים. ישראל חתמה עם חברה אמריקנית לרכוש חיסון עתידי, גם בישראל מנסים לפתח חיסונים. מה אתה חושב על האפשרות שאנחנו קרובים לזה? אנחנו קרובים, השאלה כמה. יש כיום מספר מאמצים מובילים בעולם, בסך הכל יש מעל 120 פרויקטים ליצירת חיסון בעולם שמתקדמים, ביניהם כמובן שני פרויקטים שאני ער להם בארץ. מעבר לכך, מי שהיום מוביל ומהר קדימה, דווקא חברה בריטית שוודית שמפתחת חיסון בדרך יותר קונבנציונלית, שהוא פיתוח של אוניברסיטת אוקספורד, חברות אמריקאיות, מספר חברות אמריקאיות, דובר לא מעט על חברת מודרנה שישראל חתמה איתה סוג של אופציה, שמפתחות חיסונים מדור חדש, חיסונים עתידיים, שהקורונה, אם יצלח, תהיה המחלה הראשונה שאנחנו מחתנים באותם כלים. בסופו של דבר, הערכה זהירה אומרת שיהיו לנו חיסונים, אם לא בסוף השנה הזו, מתישהו בחציון הראשון של שנה הבאה, מה שעדיין
משאיר אותנו עם סיטואציה של חודשים רבים, אם לא שנה ויותר, מהן אנחנו צריך ללמוד להתמודד ולחיות מלא. כן, בעוד זמן קצר הולך לכנס המנכ״ל הנכנס של משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, מסיבת עיתונאים. כבר ממה שהספקת להכיר, במה שונה חזי מבר סימן טוב מבחינת ההתייחסות שלו לקורונה? אני לא יודע מבחינת ההתייחסות לקורונה, בסופו של דבר ההתייחסות היא מקצועית והכלים הם דומים, אבל יש מטבע הדברים הבדלי אופי לטעמי. משה בר סימן טוב ניהל את המערכה ביד רמה עם הרבה קור רוח והרבה מחשבה. פרופסור לוי הוא מאידך הוא רופא מנוסה רב שנים, זכיתי גם לעבוד איתו במהלך החיים יותר מפעם אחת. הוא אדם חם ומקשיב שמאמין בפתיחות. אני מניח שאנחנו נראה את האלמנטים האלה של תפיסת עולמו באים לידי ביטוי גם במאבק. דוקטור אשי שלמון, תודה רבה שהיית איתנו. שיהיו בשורות טובות. תודה, ערב טוב. רק בשורות טובות והמשך שבוע בריא. אמן. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם ועכשיו אנחנו לעניינים המשפטיים. שלום לעורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו. ברוכה. אז ראשית, החשיפה האחרונה של יואב יצחק שככה עוקב אחרי פרשיות מנדלבליט, וזה שבעצם כאשר מנדלבליט ביקש לסגור את התיק שלו מחוסר אשמה ולא מחוסר ראיות, זה לא היה רק בקשה תמימה. אכן, מה שחושף יואב יצחק, שבסמוך לאותו מועד שז'אק חן בשמו הגיש אותה בקשה משי ניצן... רק רגע, מה ז'אק חן קשור? תסביר, לא כולם עוקבים. עורך דינו של מנדלבליט. כן. בסיפור הזה של התיק שנסגר ובאיזה עילה היה ז'אק חן, הוא פונה לשי ניצן, מבקש לסגור את התיק מחוסר אשמה, גם כדי שזה לא ירדוף אותו בתפקיד הנוכחי, וכמובן כדי לא לחסום את דרכו לבית משפט העליון. את זה חשפה אילה חסון. בהמשך לדבר הזה חשף יואב יצחק, ששי ניצן סייע לו בדבר הזה, היה פה יחסים של תן וכך, במובן הזה שמנדלבליט סייע לניצן, לקבור את העניין הזה של גרסטל, האחראית, על השופטת הילה גרסטל. כן, שופטת גרסטל, שהיא בעצם הגוף, היא הייתה, עמדה בראש הגוף שמבקר את הפרקליטות, וסולקה ממנו, כי הפרקליטות לא יכולה לקבל ביקורת. כי הם לא שיתפו את הפעולה. אחרי שהיא קבעה ששי ניצן הוא שקרן, ושכל מה שהוא אמר לא נכון, בעצם זה היה בידיו של היועץ המשפטי לממשלה, אם להמשיך את התחקיר הזה. כמובן, זה לא עניין פלילי של שי ניצן, זה עניין ההתנהלות של הפרקליטות, ובעצם הוא קבר את העניין הזה. אז היה פרקליטים שתן וכך. חברים, אתם עקבתם אחרי הסיפור הזה, זה פשוט מין מעגל כזה. אתה שומר לי, אני שומר לך, והם אלה שעומדים, עמדו וכמובן שלא מעט... ראש מערכת המשפט. לא מעט חושבים שזה גם אותו דבר עם סיפור תיקי נתניהו, שבאיזשהו מקום, הרי במשך חודשים ארוכים, שי ניצן לא השיב לבקשה של מנדלבליט לסגור את התיק מחוסר אשמה. באותם חודשים, מנדלבליט אישר לפתוח בחקירה פלילית, לפחות בשניים מתוך שלושת תיקי נתניהו. כך שכל ההתנהלות פה, בין שי ניצן למנדלבליט, היא בהחלט תמוהה לשון המתה, וכמובן שעוד החשש הוא שזה חמור מכך. וזה חושף יואב יצחק, מה הוא מביא תגובות? תראי, עם יואב יצחק, שלמדנו שהוא חשף את רוב הדברים, אגב, כל פרשיות אולמרט שלימים גם הביאו אותו לכלא. הוא היה הראשון, אבל היות והתקשורת רובה ככולה, אני לא מדבר על ערוץ 20, אבל חלק גדול ממנו. לא, אנחנו צדיקים, אתם יודעים את זה. אנחנו לפחות מנסים לשדר את מה שבאמת קורה. אני אומר, היות והרצון הוא שהדברים האלה לא ייחשפו, אז אנחנו יודעים שיואב יצחק יש התעלמות מוחלטת ממנו, הוא חושף דברים שהם כל אחד מהם פצצה בפני עצמה, אבל זוכה להתעלמות מוחלטת. כן. אבל תגובה לפחות של שי ניצן, של מנדלבליט לא בעניין תגובה, הזה. אני לא ראיתי מעבר לתגובה שלהם לחשיפה של אילה חסון, שהם חוזרים על אותה מנטרה שבגץ ידע הכל, והכל היה חסוב ושקור. והשיטה הכי טובה להגיד, אתם לא עיתונאים, אתם כן. לא יודעים מה אתם עושים וכו' וכו'. בהחלט. אבל הפרשה הזאת היא מציקה מאוד, אני אוסיף עוד איזה נדבח. כן. עוד השלכה של מה שחשפה אילה חסון, ובעצם עבדך הנאמן חשף את זה, זה שהיות ובפרקליטות, כדי להגן עליו, לא, בעצם לא סיווגו את עילת סגירת התיק הפלילי. אז במשטרה, התיק עדיין פתוח. כלומר, אומרת, היום אם מנדלביט רוצה להוציא תעודת בידוק, יושר, הוא לא יכול. הוא לא יכול, הוא בא מוציא עתק מהמרשם, הוא ניגש עם זה, מופיע תיק פלילי מספר זה וזה, ממתין לבירור דין. התיק הוא בגדר מבד.
עכשיו, כל אדם אחר, גם לראות פה אולי בערוץ 20, אבל ודאי להגיע לפרקליטות, לתפקיד זוטר בפרקליטות, לא יוכל במצב הזה להגיע. אבל הוא יכול לכהן גם כיועץ משפטי לממשלה, גם כמלא מקום פרקליט המדינה, וממילא הוא גם מונע אפשרות שמישהו יבדוק את הדברים האלה, כי מי יבדוק אם החתול בעצמו שומר על השמנת שלו? בהחלט מוזר. בהחלט מוזר. אגב, השופטת הילה גרסטל יצאה והתראינה גם, אם אני לא טועה, זה היה לאילנה דיין, שאמרה שהיא לא סומכת על שי ניצן. כן, בהחלט. אבל מאז היא נעצרה. אני גם ניסיתי לראיין אותה כמה פעמים, וזה לא בדיוק הצליח. יש לך השערה למה? כלומר, היא כבר לא במערכת. לא, אז אני אגיד לך, היא כבר לא במערכת. ואני ראיתי שכאלה שעשו את תפקידם, ביושר אפילו, ובעצם יצאו ממנה, לא רוצים לחזור ולצלול לביצה הזאת. ראיתי את זה גם היועמ"ש ויינשטיין. כי זה ממש אלים כמעט. נכון. כלומר, יש משהו מאוד לא נעים בכל הסיפור. בהחלט, סתיו, אני אתן עוד דוגמה. היועמ"ש ויינשטיין, שמכיר את כל הסיפור הזה שאנחנו מדברים על מנדלבליט, מאז שהוא מחוץ למערכת, הוא לא מדבר. עכשיו, אני מכבד את זה. אני אומר, אתה יודע, הייתי שמח שהם היו חושפים את כל הדברים שאנחנו במאמץ רב, עקב בצד אגודל, מצליחים לגלות, זה היה טוב אם היו, אבל מצד שני אפשר להבין אותם. הם לא רוצים לחזור למקום, איך אומרים, לעולם הדיפ סטייט שהם ברחו ממנו. כן, מעניין. טוב, בואו נדבר על חוק שהוגש היום על ידי חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה. כן. כרגע באופוזיציה, בעניין היועצים המשפטיים לממשלה, עלה לוועדת החקיקה ונדחה בשלושה חודשים. כן, אין לי תמיד. בואו נסביר קודם את החוק עצמו. אוקיי, נסביר אותו. תראו, באופן כללי, יש בעיה קשה של משפטיזציה של המערכת, כולם מכירים את זה, ובעצם הדרג של הפקידות, בעיקר של היועצים המשפטיים, קובלים את ידיהם של נבחרי הציבור. זה סיפור של שנים לא מעטות, ובעצם הרצון הוא ליישר קו, אגב, עם מה שקורה עם המודל האמריקני, שבו כשנכנס לתפקיד שר, כמו שיש לו מנכ״ל במשרת אמון, יש לו גם יועץ משפטי לממשלה, לאותו תפקיד. למה? כי ייעוץ משפטי זה עניין של פרשנות, ואתה יכול לפרש את זה כך או אחרת. א' וב' זה גם כלי עבודה. מה תפקידו האמיתי של יועץ משפטי לממשלה? By the book. התפקיד הוא לתת את הכלים המשפטיים לאותה מדיניות שהשר רוצה להוביל. מה שקרה פה, שכל שר מגיע רוצה להוביל מדיניות, והיועמ"ש שכבר יושב שם שנים רבות, ויש לו השקפה אחרת, הוא בעצם מונע ושם מחסומים ולא מאפשר לקדם את אותה מדיניות. עכשיו, אני יודע שהרבה בשמאל זועקים מרה וחמאס על העניין הזה, מהטעם הברור שהפקידות, שנים רבות נשלטת על ידי השמאל, הם לא רוצים שיהיו פה שינויים. אבל אני חושב שבסופו של יום, אני חושב שמנחם בגין המנוח אמר את זה פעם, היועץ תפקידו לייעץ. פה התקבע הדבר שהיועץ תפקידו להחליט. כן. אני רוצה לציין עוד דבר שקרה השבוע. היה פסק דין של בית שבוע שעבר, של בית משפט המחוזי, שלא ניכנס לכל הרקע שהיה, אבל הוא קבע דבר מאוד חשוב, שהמשנים ליועץ המשפטי לממשלה, למשל, כן. דינה זילבר, כן. שחושבת שהיא מנהלת המדינה וכל יום מודיעה וקובע דברים, אין לחוות הדעת של המשנים הללו מעמד מחייב. מעניין? כן, המלצה בלבד. זה היה קשור עכשיו, לבריכה בקריית ארבע במקרה? יש לזה השלכה. לא, ההחלטה לא ניתנה בסיפור הזה, אבל תהיה לזה השלכה גם על העמדה שלה שם. מעניין. אבל החוק הזה שהיום מגיש מתן כהנא, כבר הוצע על ידיך בין השאר כן. לפני 5 שנים, הוא כן. עבר לשרת המשפטים נכון. מאילת שקד. מה קרה אז? זה היה כחלון שעמד כן, בינה לבין המימוש של זה? זה היה אחד מאותן הצעות, שהן חלק מרפורמה כוללת שרצינו, גם פסקת ההתגברות, שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, הרבה מאוד מהלכים הכרחיים, שבסופו של יום נבלמו על ידי סיעת כולנו של כחלון, שעמז אז בראש המפלגה עם 10 מנדטים, ובעצם לא נתן לגוע בסטטוס קוו של, שנקרא לזה, של הדיפ סטייט ובגץ. זאת אומרת, כל שינוי בדבר הזה הוא לא אפשר, אבל אני מקווה שעכשיו יהיה לזה סיכוי. כאילו, קשה לדעת גם מה יקרה, כי לא נשכח שגם עכשיו אנחנו עם כחול לבן, ומי שהגיש את ההצעה הזו ימינה שהיא באופוזיציה. כן. כך שאין לי שום דרך לדעת אם יושג הרוב. בינתיים הם דחו את זה, כך שזה די מראה על מגמה. לא הייתי מאמר שזה יעבור בקדנציה הזאת, אבל הקריאת כיוון הזאת חשובה. צריך כל הזמן להניח על השולחן את אותם מהלכים שאני אומר, שמסופו של דבר באים להסדיר את המערכת, לשמר על ההפרדה בין הרשויות ועל האפשרות למשול פה. בדבר הזה זה הכרחי.
בוא נדבר על כמה סוגיות משפטיות שקשורות להחלת הריבונות. אנחנו מדברים הרבה על הבעיות הביטחוניות, על הבעיות המדיניות שיש בתוכנית המאה, גם מבחינה משפטית צריך לשים לב. כן, קודם כל, הערה שאני יודע שגם נאמרה, באלף גם, שהציבור ידע, שנאמרה כמה פעמים, גם בערוץ הזה וגם בעיתונות שמדייקת, יוצאת נגד המינוח סיפוח, מהטעם הפשוט שאנחנו לא עושים שום סיפוח ביהודה ושומרון. סיפוח זה מונח רלוונטי כשמדינה מכילה את הריבונות שלה במקום שהוא לא היה בריבונות של מדינה אחרת, mm-hmm. של ישות מדינתית אחרת. צריך להבין, מעבר לזה שהיסטורית שטחי יהודה ושומרון הם שלנו, מבחינה משפטית בינלאומית, ירדן הייתה כובשת, העולם לא הכיר במעמד הזה, כשאנחנו באנו, אנחנו שחררנו שטח שהוא יועד להיות חלק מהמדינה שלנו מלכתחילה, כבר בסן רמו, ולכן החלת ריבונות... כן, זו הייתה השאלה איפה אתה מתחיל לספור, האם זה בסן רמו, שאתה סופר את זה בעצם 47, לא? לא, גם אם ב-47 זו החלטה, מעבר לזה שהיא נדחתה על ידי העולם הערבי, היא גם לא בעלת משפטים, מעמד משפטים מחייב, כי היא התקבלה בעצרת האום ולא מועצת הביטחון של האום. כך שמבחינה משפטית זה לא סיפוח, זה דבר שלא... עכשיו, לצערי, כמו שהיה בגירוש ובנסיגה החד צדדית מחבל עזה, שאלה שרצו בדבר הזה קראו לזה התנתקות, כאילו אנחנו מתנתקים, ובעצם כן. זה השם מכובס. כן. הסיפוח זה שם מכובס לאלה שמתנגדים למהלך של הריבונות. ודאי. זה הערה הראשונית. מעבר לכך, אין ספק שהדבר המרכזי, מעבר ליצירת מציאות, אולי לטעמי, בדיוק הפוכה מה שיש מי שמתנגד לזה, לטעמי זה יסכל את האפשרות שתקום מדינה פלסטינית בין הירדן לים. דווקא הריבונות הזאת, לא משנה באיזה חלק שהם יתחילו בה, מן הטעם הפשוט שאנחנו יודעים את רף ההתנגדות בצד השני. כן, אבל בדיוק סיימנו שיחה על זה עם ברוך. נכון, דווקא בגלל שהם, הסטטוס קוו לא רע להם, כי מבחינתם, כל הזדמנות שיש להם, הם בונים עוד ועוד בשטחי C ויוצרים עובדות בשטח. הדבר הכי גרוע מבחינתם, זה שהעולם מכיר בריבונות על כל שטחי ההתיישבות הישראלית. זה מבחינתנו הפגיעה הכי קשה דווקא בהקמת מדינה פלסטינית. בעיניי, מה שבטוח הוא שתושבי יהודה ושומרון, שכבר מעל 50 שנה, הם אזרחים שחיים במעמד של אזרחים סוג ב', בכל הקשור לזכויות שלהם, הנושא הזה של ריבונות על שטחי ההתיישבות הישראלית, בעצם מבטיחה לכל אזרח ישראלי באזור הזה, מעמד של אזרח ישראלי שגר בירושלים, בתל אביב או בכל מקום אחר. אבל איך זה בפועל? למעט רכישת דירה. טוב, זה הדבר הכי חשוב שאדם עושה בחייו. שיש לו פתאום חוזה חכירה הרמטי, לא כמו בהתנתקות שבית משפט העליון, שעמדתי בפני בגץ, הוא אמר, לא, זה היה הכל הרעי. החוזה חכירה היה על בסיס הרעי. גמרנו. אוקיי, אבל זה, נקרא לזה ככה, מבחינת הריבונות של מדינת ישראל, אולי זה העמקת שורשים יותר, נקרא לזה, כן, לקשר המחייב, אבל מבחינת האזרח הפשוט, אני לא רואה כל כך איפה זה משנה לו את החיים. עוד פעם, זכויות הקניין. בוא ניקח דוגמה אפילו את מה שקרה בנתיב אבות, באמונה, ועוד כל מיני מקומות אחרים, היה קורה בישראל הקטנה. בישראל הקטנה, לפי חוקי המקרקעין הקיימים, של בנייה במקרקעי הזולת בתום לב, או טעויות כאלה ואחרות, לעולם לא הורסים. תמיד זה נגמר בסיפור של פיצויים. זאת אומרת, בניגוד לכאלה שחשבו שחוק ההסדרה היה כאילו לא קשור לסוגיית הריבונות. זה כן קשור. זה קשור, אם הייתה ריבונות, לא היה צריך חוק. אלה שאמרו שהחוק... כיוון שתקנת השוק שקיימת כבר היום... זה וגם חוק המקרקעין, במקרקעין לא מוסדרים. הרבה מהקרקעות הם, הרי איך נהיה כל הבלגן? אני אתן עוד דוגמה, שאנשים לא מודעים לה. כל הזמן אומרים בטרמינולוגיה, קרקע פרטית פלסטינית. אני רוצה לומר כאן, אין כמעט קרקע פרטית פלסטינית. למה אין להם רישומים בטאבו? אני אסביר, אין, הרישומים האלה... אצל ירדן? מה מקורם? כשהכובש, מלך חוסיין, כבש את השטח באופן בלתי חוקי, מבחינה בינלאומית, הוא חילק למשפחתו קרקעות ואדמות בדרך לא חוקית, הרישומים בכלל לא מדויקים, אין בהם שום תעודת זהות, לא מספר דרכון, לא שום דבר. לכן, אם היו באים עכשיו לבית משפט המחוזי, לפי דיני הראיות, באזור ריבוני, ורוצים להוכיח שזה בבעלותם, הם לא היו יכולים להוכיח. ואני רוצה להזכיר לך מה קרה במגרון. אחרי שפינו את היישוב מגרון מהחלק העליון של ההר למטה, והורידו אותו למטה, אותם אלה שטענו לבעלות בקרקע,
הגיעו לבית משפט ומשכו את העתירה שלהם. מפני שהם לא יכלו להוכיח את הבעלות. לא יכלו להוכיח בעלות, זאת אומרת... בינתיים פינינו כמה משפחות, אני בא ואומר, הרסנו ישוב. רצית המחשה על המציאות לא נורמלית, שהנקניקים של אולי פעם איבדו פה את הקרקע, אז עושים לאנשים בתים. אין, הדבר הזה מעולם לא קרה בישראל הקטנה, מה שנקרא. ואני חושב שיש גם חוקים אחרים, ראו את זה שיש כל מיני דברים שאתה צריך לרוץ אחרי קבלת צווי אלוף כדי להתאים את המצב ביהודה ושומרון למצב בישראל הריבונית. לכן בעיניי המחלוקת שיש, התגלעה, כמו שאומרים אצלנו, בין מצדדי הריבונות לבין האלה שחוששים מהמדינה הפלסטינית, אני חושב שאם מסתכלים במקרו, איפה היינו לפני עשרות שנים, איפה היינו רק לפני עשור, שאולמרט קידם את תוכנית ההתכנסות של פינוי 100,000 מתיישבים פי 10 ממה שהיה בגוש קטיף. אם אנחנו יכולים היום לייצר משהו שקובע מציאות בלתי הפיכה, אני טוען שזה בלתי הפיך. יש כאלה אומרים, לא, הנה, השמאל אומר, אפשר לפנות גם מתיישבים משטח ריבוני. אבל הוכח שברמת הגולן היה ריבונות. היה יותר מסובך. לא רק שמשאלה. היה אפשר. אבל אני אומר, שימי לב לדבר מעניין. נכון שהעבירו חוק יריב לוין, וגם אני עזרתי לנסח את זה, שכדי לפנות שטח ריבוני, צריך או 80 ח"כים או משאלם. כן. זה מצוין. אבל אני אומר יותר מכך, אני מסתכל על הקונצנזוס. באזורים ריבוניים יש קונצנזוס נגד פינוי מתיישבים. ראיתי את זה בגולן, ראיתי את זה בירושלים, במזרח ירושלים, ואם תהיה לנו ריבונות על כל שטחי ההתיישבות, הסיפור של עקירת יישובים תרד מן הפרק. בעיניי הדבר הזה יותר חשוב. בנושא המדינה הפלסטינית, שממילא לא תקום כאן, כי הם לעולם לא יעמדו בתנאי הסף, היא בכלל לא דבר תקדימי במפת הדרכים. אנשים שכחו. כן. במפת הדרכים ב-2003, ממשלת ישראל, עם האיחוד הלאומי בממשלה, אישרה את מפת הדרכים, שאחרי כל ההסתייגויות הישראליות תוביל למדינה פלסטינית. אז מה? אז אתה לתת... אומר, כבר נתנו להם את הפתח הזה. כן, וממילא לא יקצו אליו, אבל הם 70 וכמה שנים רק מתנגדים לכל דבר שמוצע להם, אז לא, אין מה לחשוש מהעניין הזה. כבר 100 שנים. לא, אני אומר, לפחות מאז ההחלטות הרשמיות. בהחלט. טוב, אתה מוזמן להישאר איתנו לדיון הבא בענייני תקשורת, אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. דיברנו על העניינים המשפטיים, הדברים קשורים זה בזה, וגם הנושאים התקשורתיים לחלוטין, אנחנו רואים כל הזמן מוטים, ולא מקבלים את הזווית הנכונה, ואיתנו בעניין הזה, חנן עמיאור, עורך האתר פרספקטיבה, שלום. שלום. בוא נתחיל למשל עם ההתבטאות של רינה מצליח אתמול, התבטאות קשה, ופוגעת בבוחרי הליכוד וגם בראש הממשלה. אני לא רוצה לחזור על הדברים, אבל נראה שאם זה היה קורה מצד ימין, אמירה כזאת הייתה נאמרת, אז התגובות היו הרבה הרבה יותר קשות. או-הו, ולא רק, וזאת ההתבטאות היחידה בתקשורת שקל את מה היה קורה אם הייתה מצד ימין. אפשר להוסיף לזה, זה כמובן היה שקר, של אם אנחנו מחפשים מכנה משותף, זה כמובן היה שקר של רינה מצליח, וגם מה שאמר עופר שלך, מה שנחשף שאמר שלך, גם היה שקר. כן. רק נגיד, עופר שלך הגיע להתראיין, תוך כדי מערכת הבחירות. כן, בתוך כדי מערכת הבחירות, פוצץ ראיון, איים על המראיין ממש באופן בריוני, התחיל להאשים אותו בהאשמות שווא, וכל זאת מפני שהוא לא אהב שאלה שהוא נשאל. שיטה מצוינת, שאלה, אגב. שאלה שבדיעבד התברר, שאלף אם אנחנו מסתכל על זה מבחינה עיתונאית, זה היה הכי לגיטימי בעולם לשאול את השאלה הזו. השאלה עסקה בהדלפה כחול לבן על החקירות הפנימיות, מה שבדיעבד התברר שאכן קרה, לפי הדברים שהבן בעצמם, לפי מה שהתפרסם, שהם סחרו חברות חקירות. אז קודם כל השאלה, היא כשלעצמה הייתה מאוד לגיטימית. ההתפרצות שבה אחריה הייתה לחלוטין מוזרה, הייתה בוודאות מסיבה להם נזק מבוכה, נזק אלקטרואלי, זה היה לבחירות, והיא נגנזה. עכשיו, מה שמעניין בהחלטה לגנוז, אנחנו מדברים על אופן שלך, אנחנו מדברים על המצליח, על מי אנחנו מדברים? אז אנחנו הרבבנו את הכל, אתה יודע מה, אולי לא... רגע, שנייה. אולי לא כולם צפו בפנינים של רינה מצליח. בוא נראה קטע קטן ונמשיך. אוקיי.
אבל נתניהו ללכת במצב כזה לבחירות... תומכיו של נתניהו מתראיינים ואומרים, גם אם הוא יאנוס את הבת שלי, אני אצביע בשבילו. אורינה, אני חושב שזאת הגזמה. אני חושב שזאת דוגמה ששמעתי. זאת הגזמה, ואני בטוח ש... מביך כל כך, באמת, זה עושה לי פשוט... אני חייב להגיד לך שאותי, אותי מה שתפס בקטע הזה, זה הנון טלנט הזה שבו היא אמרה את זה, שהגביות של בעלי בית שמרגישים שהמסך שלהם, הזכירה לי את עודד בן עמי, זוכר שעודד בן עמי דהיין את דודו אלהרר, אחרי שדודו אלהרר פוטר מהגשת גלי צהל וממש הידרדר לפת לחם. ובא ומדם ליבו הוא זעק, אתם אפילו לא 3% מהעם, מה אתם משליטים פה את הזה? ואז עודד בן עמי אמר לו, אנחנו רק 3%, אבל אנחנו האיכות, והעיף אותו מהאולפן. אני רוצה להגיד, חנן, כמי שממש ישבה איתם, והייתי הרבה מאוד שנים בחדשות 12, נכון. יש איזושהי תחושה באמת שהם מייצגים את האמצע. זה לא משהו ש... כן? שהם האמצע, כל השאר זה כל מיני קיצוניים. הם לא באיזשהו חוסר מודעות, לדעתי. פנימית. את יודעת מה הבעיה? לזה שהם באמת שמאל, הם פשוט לא מבינים את זה. את יודעת מה הבעיה המרכזית של אגף הפרשנות בתקשורת הישראלית? הפרשן, בעצם הגדרתו כפרשן של המציאות, מה היכולת שנדרשת ממנו? הוא צריך להצליח לצאת מתוך האור של עצמו ולפרש את המציאות כפי שהיא באמת במרחב הכללי, אם הוא מתיימר לפרש אותה, כן? ובזה הם כושלים פעם אחר פעם. אם הילדים שלהם יורדים מהארץ, אז הפרשן שלהם היא שיש גל ירידה מהארץ. ואם הילדים של החברים שלהם מבואסים ומדוקאים, אז זה לא מעניין אותם שישראל מקום ישע במדד העושר הלאומי, או מקום 11. כי האדם הוא תבנית נוף מולדתו. הבעיה היא שיש יותר מדי אנשים מאותה מולדת ספציפית, שנמצאים באותם תפקידי מפתח הרבה מאוד שנים, ואם כבר דיברנו על זה, בואו נדבר על המינויים החדשים בהנהלת התאגיד. אני חייב להגיד לך לעניין הזה שזה אותו דבר בעצם. לא, זה דעתי דווקא זה ממש לא אותו דבר. יש הבדל גדול בין התאגיד לבין קשת, וגם לבין ערוץ הכנסת, מה קרה היום עופר שלח שמחזיק בו, זו בעצם RGE, שזאת החברה שמפעילה את חדשות 13. וההבדל הוא שגם קשת וגם רשת זאת בעצם תקשורת חופשית, שהיא מבוססת על מודל כלכלי. ואני לא חושב שצריך לפטר משם אף אחד. לא את המון, זה אומר הרבה על האנשים שהחליטו לגנוז את הרעיון שלך, אבל לא צריך לפטר אותם, הם צריכים להתמודד בעיני השוק. גם לא את רינה מצליח, אני לא חושב שצריך לפטר אותם מהעבודה. אם הם חושבים, אם הם מחליטים, שאחת הבמות היוקרתיות ביותר שלהם, זה מה שיש להם להציע לציבור, שיציעו את זה לציבור. זאת מדינה חופשית וזה שוק חופשי. התאגיד לעומת זאת, זה סיפור אחר לגמרי. תאגיד זה לא שוק חופשי, זו לא תקשורת חופשית, זו תקשורת מהכסף של כולנו, שאנחנו מחויבים לממן בסכום עצום של 750-800 מיליון שקל בשנה, וזה לא חופשי. וכמו שאנחנו רואים, מה שהזכרת, את המינויים בהנהלת התאגיד, 3 מינויים אחרונים שבוצעו במין מחטף כזה, זאת אומרת, סליחה, הורדת התוכנית של אריאל סגל וקמאני בסקין, נכון. בא מיד אחרי המינויים האלו, שהיו 3 של אנשים שמזדוהים כשמאל, כן. כמייצגים פלח קטן מבין משלמי המיסים שמקיימים את התאגיד, ולכן יש הבדל גדול בין שני המקרים. וזה כל כך הרבה שנים קורה, עורך הדין יוסי פוקס, בעניין טלוויזיה מסחרית, באמת הם יכולים להחליט לעשות מה שהם רוצים, הגם שהם מקבלים לא מעט הקלות מהמדינה ודחיפה של המדינה, כי בעצם תקשורת חופשית זה דבר חשוב, ואז המדינה דואגת לסייע להם, אבל בוא נניח רגע את הסיפור הזה בצד. אם כן, אני מסייגת רק דבר אחד לגבי, גם לגבי ערוץ שהוא מסחרי, אמירה שחוצה קווים אדומים, למשל, זה כמו ברור. זו של רינה מצליח, לעניות דעתי כן צריך להדיח אותה מהתפקיד. זאת אומרת, גם בקונספט
של, אם אתה לא רוצה, שהצרכן לא יצרוך את זה, יש קווים אדומים. יש קווים אדומים, זה ברור, בינתיים כללית. הבנתי שהיא זומנה שיחת ברור, והוא שיתה לשבוע. אם כי אני מסכים עם החלוקה שחנן אומר, נכון? אבל בואו נדבר רגע על הנהלת התאגיד. מונו שם שלוש דמויות שהם, אם אנחנו מסתכלים על כל הנהלת... אנשי השמאל מובהקים, כולם יודעים את זה. כן, ואם אנחנו מסתכלים על הנהלת התאגיד, היא לא מגוונת בשום צורה. כשאני הגעתי לתקשורת לפני 20 שנה, הסתכלו עליי כאילו אני חייזר, גם דתייה, גם אישה, גם ימנית, למרות שדאגתי אז מאוד מאוד להסתיר את דעותיי, כדי שלא ככה יגידו לי משהו. מאז השורות נפתחו, ושוב אנחנו מסתכלים על הנהלת התאגיד, כאילו, מה זה מצמצמים שורות? מהדקים היטב. אם כן, סבור שבנושא הזה, זה שאלה שצריך באמת לשאול את עצמנו, האם במאה ה-21 יש צורך בתאגיד שידור ציבורי. עזוב את השאלה הזאת כרגע, אבל זה, עכשיו לא, ששר תקשורת שנחשב ימני, או אז נחשב איש ימין, למרות שהוא רץ עם כחול לבן, עושה כזה מעשה. אגב, יש איזשהם כלים משפטיים שאפשר קשה להתמודד מאוד, איתם? קשה מאוד, כי כפי שאת יודעת, ברגע שהם עומדים בתנאים מקובלים מבחינת כישוריהם והידע והניסיון שהם צבעו, הרי מה קורה בעולם המשפט? אבל אי אפשר להגיד שתאגיד ציבורי צריך להיות מגוון ציבורי? הרי מה אנחנו טוענים? אני אקח את זה ברשותך לדבר אחר לגמרי. בוא נדבר רגע על השופטים בבית משפט העליון. אוקיי. הרי לכאורה, זאת אומרת, בית משפט העליון, מעבר לזה שכולם צריכים להיות חכמים, נבונים ומשפטנים, צריכים לייצג את כל העם. בוא נשווה את זה רק במובן, אלא מה? שיטת הבחירה של השופטים היא כזו, שחבר מביא חבר ומשבה, זה שיבוט של פעם אחד או שניים שהם בעלי השקפת עולם שונה, כן. וכל השאר עם אותה השקפת עולם. במובן הזה אני חושב שזה דומה. אין כל כך כלים משפטיים אם לא משנים את, אם לא משנים את הבסיס. כן. אוקיי, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה גם לך, חנן עמיור, עורך אתר פרספקטיבה, על הדברים. כמובן שנמשיך להתעסק בזה. נמצא איתנו כאן קובי נחשוני, הכתב שלנו, הפרשן... פינקלר, מה אמרתי? נחשוני, סליחה, קובי פינקלר, הפרשן שלנו לענייני צבא וביטחון. אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד חוזרים, תישארו איתנו. יופי שחזרתם אלינו, ועכשיו נאמר שוב שלום לקובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. ראשית, נפתח עם, מצפון תיפתח, יפתח הפה. כן. חיזבאללה עם איומים, האמת שאנחנו רגילים, אבל מה... מה הסיטואציה ומה הם אומרים? קודם כל, הסיטואציה היא עוד מעט, ממש בשבועיים הקרובים, אנחנו מציינים 14 שנה לפרוץ מלחמת לבנון השנייה, וברגע שהם שומעים את הכתבות, שגם אצלנו וגם אצל אחרים כאן, על המוכנות של צהל, ועל התוכניות של צהל, ועל ההיערכויות של צהל, למלחמה בגבול הצפון... אז הם מהר צריכים להגיד, גם אנחנו... בדיוק. גם אנחנו מוכנים. נכון, זה גם חלק מההסתרדות שלהם, גם של נסראללה, בייחוד של נסראללה, שמאזן את עצמו מאוד בצורה משמעותית, אחרי חיסולו של קאסם סולימני. למעשה כל הזמן נסראללה היה במדרג שני, היה מדרג עליון, שבו היה קאסם סולימני, מתחתיו מפקדי כוחות, והי שם ברמה השלישית. השליח למזרח התיכון. במקרה הזה, ברגע שקאסם סולימני חוסל, וברגע שהתשתית האיראנית בסוריה הולכת ומוסתת מזרחה לגבול סוריה-עיראק, אזי מעמדו של נסראללה מאוד עלה, כי הם מבינים שרק הוא מסוגל להביא להם איזושהי ישועה, איזשהו פתרון. ולכן כל הזמן וכל אימת שהם רואים איזשהו עניין בישראל, שהם מכוונים ומצהירים ומדברים, ועשינו את זה גם אנחנו כאן לאחרונה, ובצדק, כדי להראות את הכוחות המיומנים והמאומנים, אז בא נסראללה אתמול ומשקף מצג של מקומות אסטרטגיים בישראל, שבהם הוא מסוגל לפגוע. עכשיו, נסראללה, מה שמעניין זה שמצד אחד, יש להם חלק גדול בתוך הפרלמנט, הוא מנסה להיות מנהיג גם אזרחי, ולא רק מנהיג שכל הזמן תוקף את ישראל, ובסך הכל ישראל לא אמורה לעניין את הלבנוני הממוצע, איך הוא מגשר על הפער? כי הוא מבין שבצורה שבה ישנו מצב מאוד קשה בצד הכלכלי של לבנון, ומאוד קשה, אנחנו לא מבינים עד כמה. כי רק כדי לשוות דוגמה, אז אם התוצר המקומי הגולמי, מה שנקרא תמ"ג, בלבנון הוא 30 דולר לאדם, בישראל הוא 300, פי 10.
ואת זה רואה הלבנוני, הוא צופה בטלוויזיות שלנו, הוא קורא את העיתונים שלנו, והם הלבנונים הללו, שהם מרחק של 20-30 מטרים מהגבול שלנו, מעבירים את זה גם לאחיהם בבירות, במקומות היוקרתיים, ואומרים, מה קורה כאן בעצם? אנחנו מדינה שהיינו צריכים להיות פריז של המזרח הם התיכון. הם היו פריז של המזרח התיכון, נכון. מאז הולכים ומדרדרים. ולכן נסראללה היום מסתית את האש. ברגע שיש לחימה, ברגע שיש מלחמה, ברגע שיש עימות עם ישראל, הוא אומר, הנה, היה לכם שווה. אני זה שנלחם לעם, לצד העם הלבנוני, בעד העם הלבנוני, אני מגן לבנון, כך הוא קורא לעצמו, mm-hmm. גם הסמל שלהם הוא כזה, עם החרב, ולכן כאשר אתה, וגם היחידות המיוחדות שלו, כמו רדואן למשל, הסמל של היחידה המובחרת שלו, מעין סיירת מטכ"ל שלנו, או כל הכוחות ביחד, המיוחדים הללו, זה מראה שאני נלחם בעד לבנון, ואני לא אתן לישראל לשכוח. הוא פורט על נימים שמה שהם של האסלאם הקיצוני, כי מבחינת, לצורך העניין, רק אם נסתכל בפריזמה הכלכלית, הרי הם לא באמת חושבים שבגלל שבישראל יש תמ"ג יותר גבוה, אז מצבם קשה. כלומר, השאלה איך הוא לא מאבד את העם, ועל מה הוא באמת פורט. הוא פורט על שני מישורים. Mm-hmm. מישור אחד, בגלל שהמצב הכלכלי בלבנון קשה, אני יכול להבטיח לכם מצב הרבה יותר טוב, אם כל הכספים שלנו לא יוסטו למלחמה נגד ישראל, כי אנחנו ננצח אותם, רגע, אנחנו ננצח אותם, אנחנו נכבוש אותם, ואז יהיה לנו הרבה יותר רווחה, כי האיראנים ייתנו לנו הרבה יותר תקציב. רק כדי שוב לסבר את האוזן okay. שלנו ואת העין של הצופים שלנו הערב הזה, התקציב של חיזבאללה עמד עוד לא מכבר כמיליארד $300 מיליון. Mm-hmm. הוא ירד היום ל-750 עד $800 מיליון. זה המון כסף. הוא אומר כי כל הכסף הזה הושקע במקומות אחרים. ברגע שאנחנו ננצח את ישראל, ברגע שאנחנו נביס את ישראל, זה גם יהיה רווחי כלכלית. זה יהיה רווחי לכם. ממש מדהים, באמת. נכון. זו שיטה כלכלית של... באמת נהדרת. כן, אבל עדיין הוא מאוד מוערך, מאוד פופולרי, ואמרתי, קודם שמו אותו במדרג של כסף סולימני, בראש המדרג הזה כן. היום, גם באיראן, רואים אותו כך, mm-hmm. מדברים עליו כך, אפילו הסגן שהחליף את סולימני, לא משתווה אליו ברמות שלו ויכולות שלו. טוב, הוא הרבה זמן בשטח, והדבר השני, אני מניחה שזה לפרוט באמת על המיתרים האסלאמיים. האסלאמיים זה בראש ובראשונה, כן, צריך לזכור שהם בסך הכל הם לא מתאבדים. כן. הם לא מתאבדים משיעים, ולכן הם מסתכלים על המציאות שבו אנחנו נכבוש יישוב בישראל, וזאת התוכנית שלהם, וישראל בכלל לא מכחישים את זה. הם מתכוונים באמת לכבוש ל3-4 שעות אחד היישובים, לכבוש ולשים דגל של חיזבאללה ובטולה. כן, זה אלה התרחישים שצהל בעצם נכון, מתכונן. נכון, בסופו של דבר אנחנו ננצח, אבל זה ייקח כמה שעות טובות. טוב, בוא נדבר על הפנים צהל ועל הפרשייה שהתפוצצה בסוף השבוע שעבר, שבעצם עשו זובור לחייל ביחידה מובחרת מגלן. אני שמעתי את זה, וזה באמת זעזע אותי. אני מודה שהבנים שלי שמעו את זה, אמרו איזה גרועים, אבל הם לא הזדעזעו. מה זה אומר שיש עוד הרבה מקרים כאלה? רק נגיד, קשרו טירון לעמוד, שפכו עליו תחינה וכל מיני דברים כאלה. זה דבר מאוד מאוד משפיל. אני רואה שאתה נכון. מחייך אישה לא, מתחת. לא, אני מחייך לתשובה של הבנים שלך. א', הם יכולים להיות שהם באים מיחידות אחרות. אז היחידות תמיד בצהל מתווכחות מי יותר טוב. אז יש את הטוב, הגעתי שבוע שעבר לאחת מיחידות השריון, אמרתי להם, תשמעו, פגשתי את מחת השריון, אז אמרו לי, טוב, אבל אנחנו טוב מאוד. אז ברגע, זה המלחמה בצהל תמיד תהיה, בין גולני, כפיר, לא משנה מה צנחנים, גם בתוך היחידות עצמם, סיירת מטכ"ל, אגוז, מגלן, כמו שהזכרת, שלדג וכדומה. עכשיו, לעצם העניין, זה לא רק שמישהו קשר. אילו היו שני טירונים, זה היה באימון טירונות, וזה בפעם השנייה קורה באותה יחידה. חייל צהל, אילי חזות, חיות, השם מקום דמו, זכרו לברכה במקרה הזה, נהרג בשל שטות כזאת, שהוא רצה להראות והוא קפץ לתוך השיחים ואף אחד לא הגן עליו ואף אחד לא אמר לו, כי כל אחד רוצה להראות אני יותר חזק. כאן במקרה הזה מפקד צוות, הוא זה שקושר את הטירון הזה לעמוד של התורן, תורן של דגל מדינת ישראל, ואז כמו שאמרת שופך עליו תחינה ומים, משפיל אותו, אז החיילים ממהרים לעשות את הנדרש מהם, לספר למפקד, לספר לקציני וכדומה. עצם העובדה שזה קורה בפעם השנייה ביחידות העילית של צהל, זו מגמה שמאוד מדאיגה את מערכת הביטחון, את צהל בכללותו. ולכן גם הפעילות המהירה של מפקד האוגדה, ירון פינקלמן, הייתה מאוד משמעותית. גם להדיח את המפקד עצמו,
לא לתת לו את המשך הקשירות שלו, גם לא לפעול כנגד היחידות הנוספות בכל המרחב הזה, כדי להראות שהמקרים הללו יכולים לשנות בבית ספרי. בהחלט. אני חושבת שזה גם, אם רוצים חיילים שהם יודעים מצד אחד להילחם ומצד שני להישאר בני אדם, אז צריך באמת לשים מאוד. להם קווים אדומים, וזה דבר חשוב. דבר אחרון, קובי, הערכות לקורונה בתוך צהל, גל שני, צהל לא שם בכלל, נכון? צהל שם ולא שם, תשמעי, בשני מישורים. קודם כל, מה שצהל עשה עכשיו בחודש האחרון, הוא פרסם, הוא ערך למעשה ביחידת התקשוב שלו. אנשי המחשבים שלנו מאוד חכמים. זה לא ה-8200, זה אנשי יחידת התקשוב של מערכת הביטחון האחרת. Mm-hmm. כלומר, היא לא אמן, לא אגף mm-hmm. המודיעין שפועל בדרכים אחרות, mm-hmm. אלא אגף התקשור. הם עשו איזה טאג דיגיטלי, שכל כולו, מיד אני אלך גם לחלק הראשון, כל כולו מטרתו לאפשר את כל השילוביות בהנגשה של הדברים, כדי שזה יגיע אלינו בצורה הרבה יותר מונגשת. מיד mm-hmm. אני אסביר. הנקודה השנייה של הקורונה בצהל הייתה באמת קפיצת מדרגה מ-30 עד יום חמישי ל-60, אבל זה במקרה אחד נקודתי שבו הייתה קבוצה של חיילים באחד הבסיסי הדרכה. בסך הכל בצהל אנחנו מדברים היום על 299 חיילים, אנשי קבע ועובדי צהל שמאובחנים כנשאים. חלקם הגדול, או שיובחנו כנשאים, חלקם הגדול כבר 233 החלימו מהנגיף הזה. בצהל מקפידים, אבל מקפידים פחות. ולמה? כי הסיפור של המבודדים הוא סיפור בעייתי. כי סך הכל, צהל, הראש ובראשונה שלו צריך להיות מוכן למלחמה. כן. צריך להיות מוכן לקרבות. צריך להיות בסדר, מוכן... אבל בכל זאת לכל חייל יש משפחה. ברגע שיוצאים הביתה, ואני רוצה שהם יצאו הביתה, אז הם פוגשים אנשים, כלומר, אין מה לעשות, צהל הוא חלק גדול ממדינת ישראל. נכון, ולכן את רואה את הגידול הזה, יש תנאי קפיצות, אבל צהל עדיין מאזן את עצמו. אני חושב שבפעולה הנכונה של צהל, בבידודים הנכונים, וצהל גם לקח לעצמו מרכזים משלו, ועושה את ההבחונים שלו, ואחת הדוגמאות שנתתי את הדוגמה של טאג דיגיטלי כזה, כדי לאפשר גם את ההנגשה וגם לבדוק את כל האפשרויות. כלומר, אנחנו יכולים היום, באמצעות כל הטכנולוגיה שנמצאת אצלנו, mm-hmm. להגיע למצבים הרבה יותר פשוטים, שבה האדם יכול גם לבדוק את עצמו, גם לשלוח ולתקשר עם חיל הרפואה, הוא לא צריך להגיע למרפאה כדי להידבק עוד ועוד, הוא לא צריך להגיע לבסיסים שלו. לדוגמה, במיטב, אנשים שמתגייסים היום, דיברנו לפני דקה על הטירונים, כן. אנשים שמתגייסים היום לא צריכים לעבור את כל השלב הראשוני עם הרבה מאוד שעות שם, להיחשף לאנשים נוספים שהם לא יודעים מאיפה הם באו. זה לא כל דבר בעצם דיגיטציה. דיגיטליה, אתה נקרא הכל מראש, המאבחן שלך, שאתה מגיע אליו, שאתה מגיע אליו או אליה, מי יודעים עליך את הכל. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. אנחנו להפסקה ממש קצרה, מיד חוזרים. יופי ששבתם אלינו, אנחנו עכשיו בענייני הריבונות ולמאהל המחאה של מועצת יש"ע, אלל ביטון רוזן שלנו נמצא שם, שלום אלל. שלום שרה, אנחנו נמצאים כאן בעצרת של ראשי מועצת יש"ע, ואיתי נמצא מנכ"ל המועצה, יגאל דלמוני. יגאל, שלום, מה שלומך? שלום רב. בוא ספר לי, מה מביא אתכם היום לכאן, מה המסר? תראה, אנחנו נכנסים לשבוע מאוד קריטי בנושא החלת הריבונות. אנחנו שומעים כל מיני לחצים על ראש הממשלה להחיל ריבונות חלקית, ללכת רק על חלקים מהיישובים, לעשות אפליה בין יישובים ולעשות הקפאת בנייה. קראנו גם את המאמר של רון דרמר בסוף שבוע האחרון, שאומר שהולכים להקים מדינה פלסטינית ולעשות הקפאה. אנחנו כאן כדי להגיד לראש הממשלה, אנחנו בעד הריבונות, תומכים בך להחלת הריבונות וקוראים לך לא להיכנע, לא לתכתיבי השמאל, לא ללחצים מחוץ לארץ. תחיל את הריבונות כמו שהתחייבת, על כל ההתיישבות, מלא מלא, בלי לחשוש, בלי לפחד. אנחנו חושבים שיש פה מסר אחד גדול מאוד לראש הממשלה. אנחנו רוצים שבנימין נתניהו ייזכר בהיסטוריה של מדינת ישראל כנשיא, כראש הממשלה הראשון שהכיל את החוק הישראלי ואת הריבונות במרחבי יהודה ושומרון. אנחנו לא רוצים שהוא ייזכר כאיש שהקים את המדינה הפלסטינית שהוא נלחם נגדה כל הזמן. לכן המשימה החשובה כרגע היא להכיל את הריבונות מלא מלא על כל היישובים ולמנוע הקמה של מדינה פלסטינית ולמנוע הקפאה להתיישבות. יגאל, אבל למעשה על פי סקרים ובדיקות, גם בימין וגם בטח בכלל אזרחי ישראל, אתם נמצאים בדעת מיעוט. רוב הציבור שמעוניין בריבונות אומר, יש לקחת את התוכנית בשתי ידיים. הציבור שאומר, אני מוכן לקחת את התוכניות בשתי ידיים, מתנגד למדינה פלסטינית. ומי שלא קרא את התוכנית, יגיד, אני יכול להגיד, אני תומך בתוכנית. אנחנו קראנו את התוכנית, ראינו את המפות, התעמקנו
וראינו מה כתוב שם. התוכנית הזאת כתוב בה בפירוש. התוכנית היא חזון להקמה של מדינה פלסטינית עם גבולות ברורים ומתן מעמד חוקי מדיני בינלאומי למדינה פלסטינית. מה עם ראשי המועצות שנמצאים ממש כאן ובעצם הם בעד התוכנית כהווייתה כמו שהיא, גם הם לא קראו אותה כמו שצריך? אני מניח שרובם, רובם נגד הקמה של מדינה פלסטינית. היה דיון במועצת ישע שהשתתפו בו כ-16 ראשי רשויות, התקבלה החלטה כמעט פה אחד, שאומרת אנחנו מתנגדים למדינה פלסטינית, אנחנו בעד החלת הריבונות, אנחנו נגד הקפאת היישובים. לא יכול להיות שיהיו יישובים שיוכלו לבנות בצורה חופשית ביהודה ושומרון, ויהיו יישובים שתהיה בהם הקפאת בנייה. אין במועצת יש האפליה בין יישוב ליישוב, ולכן זה כלל ראשי הרשויות תומכים בריבונות, מתנגדים למדינה פלסטינית. יגאל, לאן ממשיכים מכאן? יוחרפו הצעדים? אנחנו מתכננים המשך פגישות עם השרים ולחץ על ראש הממשלה, ואנחנו נשקול היום ומחר את ההתפתחויות ולפי זה נחליט. אנחנו לא מתכוונים לוותר, לא נאפשר במשמרת שלנו הקמה של מדינה פלסטינית. יגאל דילמוני, מנכ״ל מועצת יש"ע, תודה רבה, שוחחת איתנו. תודה רבה ויום טוב. אז כן, שרה, אנחנו לא מתכוונים לוותר, אם צריך גם יוחרפו הצעדים, בסופו של דבר, לא למדינה פלסטינית, כן לריבונות מלאה על כלל השטח. זה המסר, אם אפשר ככה לקמת אותו, של רוב ראשי המועצות, אבל לא כולם. עד כאן. תודה רבה, תודה הלל, ואנחנו לאורחים שלנו כאן באולפן. אורחת יפעת אריאל, כתבתנו לענייני התיישבות, שלום, ושלום לעורך הדין בועז העצני. מה זה עורך דין? לא עורך דין? לא. קיבלת, הנה, קח בבקשה, אני רושמת לך. מספיק במשפחה, לא צריך עוד אחד. לא צריך עוד עורך דין. בועז העצני, תושב קריית ארבע וגם עובד עם מועצה אזורית שומרון. יפעת, במסגרת הניסיונות של הימין להבין איך לתקוף את הסוגיה הזאת, מצד אחד כן לקחת את הריבונות, להתנגד למדינה פלסטינית, היום סיור במועצה אזורית שומרון של הביטחוניסטים, שאנחנו יודעים שכבר נפגשו עם נתניהו כדי לחזק אותו עם המהלך לקידום תוכנית המאה. נכון, אבל חשוב להבין, הביטחוניסטים רוצים את החלת הריבונות, הם אומרים בפה מלא, התוכנית מסוכנת ומסכנת את הערים בלב הארץ, הם לא... אני מופתעת מפני שהם הלכו לראש הממשלה והייתה מסיבת עיתונאים והם חיזקו אותו על המהלך הנפלא. הם מחזקים את הריבונות, הם אומרים צריך לקחת עכשיו את מה שנותנים לנו, אבל התוכנית היא רק בסיס למסע ומתן, אנחנו נמשיך להתמקח ולא... והם חד משמעית אומרים שיש סכנות רבות בתוכנית, שהמפה היא מאוד מאוד מסוכנת, וגם במהלך הסיור עמדנו בגבעות של איתמר, שניתן לראות את כל הארץ נשקפת לעינייך, כמה קל יהיה לערבים לבצע... חס וחלילה, פיגועים, ישר משם, זה כמובן. זה כבר לא פיגועים, זה הרבה יותר מפיגועים. מי היו הדמויות המרכזיות שהגיעו היום לסיור הזה? תראי, קודם כל הגיעו עיתונאים. היה לנו את בועז עצני, יוסי דגן, שהצטרפו לסיור ובאמת נתנו עוד מידע ושפכו אור נוסף. ואלופים יצחק גרשון וגרשון הכהן, כל הגרשונים. בועז, בעצם לקחתם קבוצה של אנשים מאוד חשובה ומשפיעה מבחינה ביטחונית. הם לא צריכים אתכם שתלמדו אותם על, נכון, על בעיות ביטחוניות ואסטרטגיות, אבל מה גילית שם מבחינת העמדה שלהם? קודם כל, ידענו עד היום שכל מי שיש לו דרגות על הכתף הוא שמאל. אז הנה, קם לו גוף שהוא לא קטן והוא גדל במיעוט... מה זה הקמנו? אני אומר קם לו. קם לו. שמעתי, הקמנו. לא, אני חלק מזה, אבל לא מהמייסדים או משהו. שאומר שארץ ישראל שלנו, ואנחנו צריכים להישאר שם מסיבות ביטחוניות, כלומר, המונופול הביטחוני יצא מידיהם של תומכי הנסיגה, וכעת התקדמנו, הוא שנוי במחלוקת. כלומר, היתרון היחסי שהיה לשמאל, כאילו הביטחון, כל החוכמה הביטחונית אצלו, נגמר. אוקיי. זה המהפכה שעשה הגוף החדש, שנקרא ביטחוניסטים. יפה, עכשיו, מהרגע שעקרונית אנחנו, קיים גוף כזה, שהוא סייר היום בשטח, והוא בעד ריבונות, הוא בעד להישאר בארץ ישראל,
אז עכשיו יש ויכוח בפנים על האיך, כן? האם התוכנית הזאת היא טובה, האם היא מסוכנת? אני שמעתי כמה דברים, אני שמעתי את גרשון הכהן אומר שנתניהו לא מבין שטח בכלל, הוא לא מבין, הוא טוב בקומנדו, כי הוא היה בסיירת מטכ"ל, הוא לא מבין אחיזת שטח. תפיסה מרחבית. אוקיי. ואת ההגנה על ישראל צריך לעשות מרכז הגב ההר של השומרון, מזרחה לכיוון בקעת הירדן, הרצועה לאורך בקעת הירדן, לפי המפה הזאת שפורסמה, השתמע מדבריו שאין לה שום ערך, אם אין לך את הערים של גריזים, עיבל, והוא תיאר את כל שרשרת הערים עד בעל חצור. כלומר, הסכנה שבאי אחיזה, במה שנקרא גב ההר, לא מסוכנת רק מערבה לפנים הארץ, אלא גם מזרחה למזרח הארץ. אבל אנחנו ראינו אותם, כמו שאמרתי, נפגשים עם ראש הממשלה ותומכים בהחלטה כפי שהיא, וההחלטה כפי שהיא אומרת על השולחן מ-day one שמחליטים להחיל ריבונות, גם להסכים למסע ומתן על מדינה פלסטינית. השאלה היא מבחינתך, כן, זאת בעיה. יש להם את הטעות, לאלה שיש להם את הגישה הזאת, שיש לה הרבה מאוד אנשים בימין. הם כולם בטוחים שהערבים יגידו לא. כן? אז יש פה שתי תשובות לעניין הזה. קודם כל, הערבים לא תמיד אמרו לא. כן, למרות שאנחנו, ישב כאן קודם ברוך ידיד, פרשננו לעיני ערבים, שהציג תמונה די רחבה, שבתוך הרשות הפלסטינית, הקולות הם ברור שלא. השאלה כמה הם רעבים. כי בשנת 93, כשאוסלו הגיע לעולם, מה פתאום ערפאת פתאום אמר כן? אנחנו תמיד אומרים, הערבים מעולם לא החמיצו הזדמנות להחמיץ הזדמנות. קודם כל הם כן החמיצו, ב-93 באוסלו הם החמיצו הזדמנות להחמיץ הזדמנות, ולא החמיצו הזדמנות. עכשיו, מה קרה? מה קרה? הם הימרו לא נכון במלחמת המפרץ הראשונה, 91, בעקבות זאת הערבים ניתקו מגע איתם, הם פשטו את הרגל פשוט, ישבו בתוניס, בגלות, ערפאת וכנופייתו, ו... נגמר להם הכסף לשלם שכירות למשרדים, הם היו נפגשים בבתי קפה. סיפר לי כתב שפגש אותם שם. כלומר, ואז באו הביילינים, ושנייה אחת לפני שהם התרסקו, יחד עם כל הנרטיב הלאומי הפלסטיני השקרי שהם ייצגו אותו, דקה אחת, כמו בסרטים, בדקה ה-90, באו הביילינים, הוציאו אותם מהבור. היום אנחנו נותנים לגיטימציה שוב למדינה הערבית, שכבר ירדה מהפרק. כבר לא דיברו על זה. ואנחנו בעצם נותנים לזה לעלות שוב על פני השטח. כלומר, אם אז השמאל הציל אותם ברגע האחרון, היום הימין מציל אותם ברגע האחרון. אבל יחד עם זאת, גם אתה אומר... אבל סטינו מה... אז א', יכול להיות שהוא יגיד כן, אם הוא יהיה רעב מספיק, כמו ערפאת בזמנו. שתיים... ההסכם הוא לא על הוויתורים, על ההקפאה ועל המובלעות ועל למעשה מסירת 70% מהשטח, הוא לא בינינו בין הערבים. הערבים לא יכולים לקלקל את זה. זה הסכם בתוך הסכם שבינינו לבין האמריקאים, ואת זה הם מסתירים כל הזמן. אוקיי, אז דבר עכשיו... דבר נוסף חשוב, כן, אם אני בקשה. יכולה. אני לא זוכרת מי מהנוכחים בסיור אמר שרוב מרבית הסיכויים שאחרי שבאמת הריבונות תוכל, החמאס ישתלט על השטח. וכשהחמאס ישתלט על השטח, מן הסתם, יהיה הרבה יותר קל לאיראן להתחיל בקטנה, את יודעת ככה, לפזר... אפשר בקטנה, אפשר גם בגדולה. וזה יפיל את ירדן. בדיוק, ואז ירדן טיפול, וכשירדן טיפול, מן הסתם, אנחנו יודעים מה יקרה כאן. המשמעות היא הרת אסון למדינת ישראל. אוקיי, אז עכשיו השאלה היא באמת, איך בעיניכם הימין צריך לנהוג? מפני שמצד אחד לא רוצים להפסיד את ההזדמנות, להחיל ריבונות לפחות על 30% מהשטח. מצד שני, בד בבד ובאותה נשימה צריך להגיד כן, בעצם לאפשר לפלסטינים להיות על 70% אחרים מהשטח. ראשית כל, לא עדיף... ליישם תוכנית שנראית בעיניי, כן. אוקיי? נראית כניסיון סיכול של ההתיישבות. אז רגע, אז עדיף לוותר לחלוטין על ריבונות, אם זה תלוי אחד בשני? להכיל ריבונות חד משמעית, אבל לא לכרוך את החלת הריבונות בהקמה של מדינה ערבית. אבל זה קרוב, אז מה עושים? לומר שאנחנו לא מסכימים, שאנחנו מסכימים לזה ולא לזה. אם המחיר... הוא 70% מהשטח, תמורת ריבונות על 30% מהשטח, אם אין שום ברירה אחרת, התשובה היא לא תודה. כי אנחנו לא נמצאים, אני רוצה לנפץ פה את
אמירה שתמיד אומרים שזה כמו בן גוריון ב-47, שהוא היה צריך להגיד, הוא אמר כן רק לתוכנית כן. החלוקה. לא היה לו כלום ביד, אז הוא אמר כן כדי לקבל משהו. לנו יש היום את הכל ביד, ואנחנו, אם נגיד כן, אנחנו נפסיד את הרוב. ואיך תענה ליוסי פוקס שישב לפני רגע בכיסא שלך ואמר, בסופו של דבר, כל הפינויים שעלולים להתרחש בגלל כל מיני תביעות משפטיות, ברגע שיש החלת ריבונות, הם לא יקרו יותר. כלומר, אנחנו בעצם מעמיקים את האחיזה שלנו בקרקע. טוב, ברור שכל דבר יש יתרונות וחסרונות, אבל אנחנו פה מוותרים על 70% מהשטח, שאם אנחנו מנקים מה-30% שאצלנו, כן, את 20% בקעת הירדן, כלומר יש לנו 10% מההר. 90% מההר נמסרים לערבים. עכשיו, קושנר אומר שאלה יהיו גבולות הקבע. אגב, מכניסים לנו את הבשורות הרעות בשלבים, שנתרגל. כן, גם המאמר של רון דרמר בהקשר הזה. כן, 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 זה מתקדם. זה התחיל עם 15 מובלעות, פתאום זה נהיה 19, פתאום מתווספים 26 מאחזים, פתאום דרמר. זאת אומרת, לאט לאט התמונה מצטרפת, והיא הרבה יותר שחורה מאשר בהתחלה. ולך תדע לאן זה יגיע, כי אנחנו בתהליך, עוד לא גמרנו את זה. אז היום כשפגשתם בעצם את אותם ביטחוניסטים, אנשי ביטחון שנחשבים יותר במפה הימנית, איך הם מגיבים לזה? כי מצד אחד הם אמרו, בואו ניקח את התוכנית, הלכו לראש כן. הממשלה וברכו אותו. אז פה באמת, שני... בנושא הריבונות, החלת הריבונות, הם רוצים את הריבונות, הם אומרים, בואו ניקח מה שנותנים לנו, אבל אנחנו נוכל לנהל מסע ומתן שימשך מספר שנים, ונתמקח על הדברים. פה בעצם יש אי הסכמה בין ראשי ההתיישבות, גם לביניהם, למרות שאני איפשהו די שמחה על כך שקבוצה של אנשי צבא באה דווקא ומחזקת גם את הצד הימני ואומרת את הבעיות בתוכנית הזו, זה חשוב, כן. ומניחים אותה על השולחן פעם נוספת. יש כאן תופעה של בן אדם שהלך במדבר והוא התייבש לגמרי, ופתאום בא אליו מישהו עם כוס עם נוזל בפנים. הוא חוטף אותו ושותה את זה, למרות שהוא יודע שזה רעל. עד כדי כך. כן. אני שמעתי דימוי אחר של אבא שלך, שאמר שזאת סוכריה שעטופה נכון. ברעל, אז אולי כן. זה איכשהו... נכון. הרעל עטוף בשכבה דקה של סוכר, שעובייה, אנחנו יודעים בדיוק כמה, 30%. אוקיי, בועז עצני, תודה רבה לך, תודה גם לך, יפעת אריאלי. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ובהמשך צפויה להתכנס מסיבת עיתונאים של המנכ״ל הנכנס של משרד הבריאות, פרופסור חזי הלוי. אנחנו נשמע על ההיערכות החדשה לקראת הגל השני, חלילה של קורונה, כבר חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו עכשיו ממהרים למשרד הבריאות, שם פרופסור חזי לוי, מנכ״ל משרד הבריאות הנכנס, עורך מסיבת עיתונאים ראשונה, בואו נשמע. התפרצות כעת. אם כך, עד היום יש 20,734 חולים מאומתים. היום, עד עכשיו, אנחנו יודעים על 80 חדשים, וחולים פעילים יש כ-4,743 חולים, עם 15,685 חולים שכבר החלימו. 306 חולים לצערי נפטרו עד כה. כרגע יש 40 חולים במצב קשה, מתוכם 28 מונשמים. בשבת התגלו כ-159 חולים חדשים, אך בימים האחרונים אנחנו רואים כ-300 מאומתים ביום, דבר שמדאיג אותנו מאוד. אנחנו מבצעים בממוצע כ-15,000 בדיקות ביום. בסופי שבוע מספר הבדיקות יורד, ואחוז החיוביים בבדיקות הולך ועולה. היינו בממוצע על 1.3 עד 1.5%, אנחנו כבר עוברים את ה-2% כחולים חיוביים בבדיקות. רק במהלך השבוע האחרון, מיום א', 14 בחודש, התגלו
מעל 1,700 מקרים חדשים ובין 35 ל-40 חולים קשים. זה שינוי ללא ספק ברמת התחלואה. בקצף הזה, ימי ההכפלה, וקצף ההכפלה הולך וגדל, ושיעור ההדבקה גדל. ראוי לציין שיש מספר שינויים בפאטרן של התחלואה עכשיו. ראשית, התחלואה הנוכחית, אנחנו רואים יותר חולים צעירים, או מאומתים צעירים, מאשר ראינו בחודשים מרץ, אפריל, מאי. שנית, המאומתים מפוזרים היום ביותר מ-50 יישובים, מה שמלמד אותנו על התפשטות קהילתית רחבה. אם בתחלואה בחודשים הקודמים הסיבות היו באחוז ניכר שווי חוץ לארץ, הרי שכרגע זה לא קיים, והתחלואה היא תחלואה קהילתית, דבר שמטיל אתגר גדול על קטיעת שרשרת ההדבקה ועל התחקירים האפידמיולוגיים. מדיניות מיגור התחלואה והורדת מספר החולים החדשים, על פי הנחיית ראש הממשלה, שר הבריאות ותכלול של המלל, מכילה מספר דברים. אני אומר אותם כעת, אני מניח שתשאלו עליהם. הדבר הראשון, הייתי אומר, הסברה, הסברה, הסברה. הסברה חשובה מאוד לאוכלוסייה בכל השפות ולכל האוכלוסיות. אנחנו משתדלים לעשות את זה ככל שניתן. הדבר השני, כפי שכינה ראש הממשלה, פסח, מצה ומרור, אז הדבר השני להשתלטות על התחלואה הזאת היה ונשאר מסכה, שמירת מרחק והיגיינה. אין תחליף לזה. ומשכך הוא הדבר, כמובן גם הגברת האכיפה. אנחנו חייבים להגביר את האכיפה כדי להוריד את קצב גילוי החולים המאומתים מדי יום. הדבר הבא, החשוב, שרבים מדברים בו, זה ביצוע בדיקות על פי מדיניות מקצועית ברורה וקטיעת שרשראות ההדבקה. אני כבר קורא מכאן כרופא לכל מי שחש בסימפטומים, גם הקלים ביותר, לכו להיבדק, לכו להיבדק באמצעות הקופות, מוקדי הקופות, והכן שניתן, אל תקלו ראש בזה. ובכל מקרה, אני חוזר ואומר, מדיניות של בדיקות בצורה מקצועית וברורה, קטיעת שרשרת ההדבקה, וכמובן, הסברה על כך לציבור. הדבר הבא זה התחקירים האפידמיולוגיים. אם אנחנו מדברים על קטיעת שרשרת הדבקה, אנחנו מדברים הן על בדיקות והן על תחקירים אפידמיולוגיים, ואנחנו פועלים לתוספת כוח אדם לדבר הזה. בדיוק היום קיימנו לדברים האלה דיון רב משתתפים עם מנכלי המשרדים הממשלתיים בהשתתפות ראש המלל, ראש הממשלה, השר, ודיברנו על כל ההשלכות של הפעולות האלו. במקביל כמובן, אנחנו חייבים לשמור על מה שאנחנו קוראים בניין הכוח. הווה אומר, המשך בניית היכולת האשפוזית לכל בתי החולים לתרחיש ייחוס שכולל מונשמים רבים, ובכך אנחנו גם עוסקים. אנחנו מקיימים הרבה התייעצויות עם מומחים נוספים, נמשיך לקיים התייעצויות עם מומחים נוספים. אני דוגל בכך שאנחנו נראה מודלים נוספים, נבחן אותם ונראה אם אנחנו צריכים להתאים באופן דינמי את צורת הטיפול. אתמול רק בשבת, כמובן שאנחנו עוסקים בזה גם, הוריתי על פתיחת 3 מחלקות קורונה נוספות בגלל העלייה באשפוז. כמו שאתם זוכרים, לפני יותר מחודש נסגרו בבתי חולים מרבית מחלקות הקורונה והפכו למחלקות רגילות. לאט לאט פתחנו חלק,
והיום הוספנו עוד 3 מחלקות כדי לקדם את פני העלייה באשפוזים, לרבות קשים ומונשמים. כל הדברים האלה נעשים תוך הערכות מצב תדירות. ראשית, יום-יום עם כל הנהלת משרד הבריאות הרלוונטית והשר ומתי השר, וכמעט כל יום שיח גם בהנחיית ראש המלל, ראש הממשלה, שמאוד מאוד מאוד נותן את דעתו והנחיותיו בנושא, ומנכלים נוספים במשרדי הממשלה. עד כאן העדכון, ומכאן אני פתוח לשאלות. בבקשה. נענה על שאלה שלה. באשר לסגר, אני לא חושב שאנחנו צריכים ללכת לסגר. גם הממשלה עדיין לא מדברת על סגר. אבל, ופה אבל, ופה זה גם קריאה לחבריי אזרחי ישראל. הדבר הוא בידינו. נכון, אנחנו חיים עם המחלה. המחלה לא נעלמה. אבל אנחנו יכולים לה. ואנחנו יכולים לפעול במשנה זהירות. לפעול והקפדה. במשנה זהירות. והקפדה על מה שאמרתי, ובעיקר המסכה ושמירת הריחוק, היא. אלו הדברים שישמרו עלינו מפני הסגר. אף אחד מאיתנו לא רוצה לסכן את הבריאות, אני כבר לא מדבר על הכלכלה, כל הדברים האלה שהממשלה עוסקת בהם. אבל אם אנחנו נדע להקפיד על התנהגות נכונה, על ההבנה, שהמחלה עוד בקרבנו, שהיא לא תמה, ושאנחנו יכולים להם להתנהג נכון, ואנחנו יכולים להשטיח, מה שאהבנו לדבר, להשטיח את העקומה, להוריד את מספר הנדבקים, אנחנו נוכל להתקיים בצל הקורונה, משום שצפוי לנו עוד זמן רב בצל הקורונה, עד שיפותחו התרופות המתאימות, והחיסונים המתאימים, עובדים על זה בעולם, עד אז אנחנו צריכים לחיות, ואני מדגיש על לחיות בצל הקורונה, וזה תלוי בנו. וכל האירועים האלה שאנחנו רואים שאנשים אומרים אין קורונה, לא צריך מסכה, עושים אירועים המוניים, דבוקים אחד לשני, זה בדיוק מה שאסור שיקרה ויגביר את ההדבקה. לגבי חקירות אפידמיולוגיות, אז ראשית אנחנו מגבירים, רק כעת אושרו על ידי הממשלה ובהנחיית השר, אושרו 300 תקנים חדשים שגמרנו לקלוט היום, אנחנו נכשיר אותם תוך 3 ימים, והם יהיו בשטח ויעשו את החקירות האפידמיולוגיות ככל שניתן מוקדם, כדי להוריד את שרשרות הדבקה. דבר שני, אנחנו פיתחנו יכולות לעקוב היטב אחרי זמן ביצוע הבדיקה. ואם אנחנו לקינו בזמן תשובה ארוך מדי, הרי שהיום אנחנו בממוצע על 3 עד 3.5 ימים בין ההפניה של הרופא לבין מתן תשובה מהבדיקה, שזה יפה, זה מאמץ רב, אנחנו פועלים לקצר את זה. באשר ליכולות ממוקנות לאיתור אנשים, אפליקציית המגן, אנחנו מדברים על זה, הממשלה מדברת על זה, אנחנו מכירים את הלבטים לכאן ולכאן, מחד הצורך להקן אנשים, מצד שני מה זה עושה לחופש הפרט, הדברים האלה נדונים. תחת מה? סליחה, לא שמעתי. כן. אז אני אפתח דווקא בנושא אנשי הצוות הרפואי. א', זה המקום לומר שאני באמת רוצה להריע לאנשי הצוות הרפואי, גם בקהילה וגם בבתי החולים, על העבודה באמת קשה, אחראית, מקצועית ומסכנת, ללא ספק. אנחנו הורינו לכל אנשי הצוות הרפואי, ואני הוריתי להורות אותם,
כמעט כל יום מחדש על נקיטת צעדי זהירות. אין לטפל בחולים באשר הם, גם בקהילה וגם בבית חולים, בלי מסכה ובלי כפפות. הדבר הזה יכול מאוד להוריד מעוצמת המפגש או המגע שאנחנו קוראים עם חולים. ולכן אנחנו חייבים לעשות את זה, כי לעתים מזומנות אנחנו מטפלים בחולים שאנחנו עוד לא יודעים שהם חולי קורונה. ואנחנו לומדים על זה שהם מאומתים לאחר שהם באו במגע עם הצוות, לאחר שטיפלו בהם, אבל אם הצוות מטפל בהם עם כפפות ומסכות והיגיינה וכל הנהלים, סביר להניח שהמגע לא יוליד מחלה בקרב הצוות הרפואי. ולכן אני קורא גם שוב לכל הצוותים, מי אתם שחיים לצד הקורונה, לצד חולי קורונה, מטפלים בחולי קורונה, חייבים לשמור על עצמכם. האם אנחנו שולטים במצב? כמו שאמרתי, מדינת ישראל עד כה צוינה עד כמה היא טיפלה בקורונה, ונבחרה בין 8 מדינות שטיפלו הכי טוב. אנחנו מקיימים למידה דינמית, התייעצות, ראיית מודלים וחשיבה מדי יום, לעתים מספר פעמים ביום. אנחנו עוקבים אחרי התחלואה כפי שהיא מתקיימת, ואנחנו עוקבים גם בראייה המקצועית למנוע תחלואה, יחד עם ההבנה שאנחנו צריכים לחיות עם הקורונה בצורה הנכונה ביותר. ולכן אני לא חושב שאיבדנו את השליטה, אנחנו ערים למצב, אני לא יכול לומר שאנחנו... יוצאים ממסיבת העיתונאים הראשונה שמכנס פרופסור חזי הלוי, מנכ״ל משרד הבריאות במשרד הבריאות, העקרונות של הדברים שהוא אומר, אחד, עלייה בתחלואה, שתיים, ההתמודדות של מדינת ישראל תלויה בציבור, בעיקר בשמירת מרחק, בשמירה על היגיינה ובחבישת מסכות. הדבר השני שהוא מדבר עליו זה אכיפה, הסברה ומדיניות של בדיקות נקודתיות. הלל ביטון רוזן שלנו שנמצא שם באולפן, כמובן ימשיך לשאול שאלות ואנחנו נשדר בהמשך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה ומיד חוזרים. שבנו אליכם, ובתוך סיפור הקורונה, ענף התיירות במשבר, טיסות לחול עדיין אין, מה שאומר שיש הרבה מאוד תיירות פנים, שזה לפחות דבר מבורך. קובי פינקלר שלנו, היית באילת, קודם כל מה מצב התיירות שם? מלא בישראלים, ברוך השם, סוף סוף הישראלים הבינו שיש להם מה לחפש בישראל, ושאין להם מה לחפש מקומות אחרים, ולמרות 40 מעלות, המקומות מלאים, הומי אדם. האייסמול, למשל, אחת הנקודות היותר יפות באילת, עם המשטח קרח, עם 16 אטרקציות לכל הסוגים ולכל המגוונים, עם מסעדות כשרות וכשרות למהדרין, עם שפע של פעילויות, ואני רוצה לספר לך שהייתי שם ב-10 בלילה, ולא מצאתי מגרש, לא מצאתי מקום במגרש החנייה. וואו, זה, מצד אחד זה משמח שיש התאוששות כזאת, מצד שני, קורונה, חברים. נכון, אז הם עושים את הבדיקות שם, ועושים שם בכניסה לכל אחד ואחד, עושים את כל הפעולות הנדרשות, אבל אני חושב שהמציאות הישראלית והעם הישראלי והטבע הישראלי שלנו, לצאת לטבע, לצאת למקומות, אתה רואה אותו הרבה יותר באשר בכל מקום ומקום במרחב הזה. אוקיי, אז אפשר להגיע לאילת ולא חייבים להידחף לתוך איפה שכולם, אפשר גם ללכת לטבע. נכון, זה שתי נקודות של הטבע. אז בשבוע שעבר לקחת אותנו לירוחם, והיה נפלא, לאן היום? היום אנחנו יכולים לכמה נקודות סביב אילת ובאילת. תתחיל עם מעיין היחידי בכל המדבר, בהרי אילת, שנוטף מים. ממש שהנה, כאן צילמתי אותו בשבוע שעבר, כאן זה בגן הבוטני, שגם הוא נוטף מים, תכף נראה אותו גם כן, נגיע אליו, אבל ישנו מעיין שהנה, כאן דוגמה, נקפוץ מיד לשמורת האלמוגים. נכון, מלא מים, שמורת האלמוגים, זה אין נטפים, זה המעיין שעליו דיברתי. יצאתי עם מנהלת בית ספר שדה אילת, ועם המדריכים שלה, והיא לקחה אותה לי ב6:30 בבוקר, לרדת לשם, השכמתי קום, לפני התפילה עדיין, כדי לרדת בסולמות, ביתדות, לרדת למעיין היחידים. ואלה מים בעצם שהתנקזו מגשמים נכון, באזור אילת. נכון, השנה היו הרבה מאוד גשמים, כולל ביום של הסגר, ב-15 למרץ, הייתה שם מכה של שיטפון,
והמים הללו נאגרים, אבל אתה יכול לראות גם את הצמחייה המיוחדת שם, וגם את הזבזוב של המים, ולכן המקום הזה נקרא עין נטפים. פשוט הולכים בשביל הירוק, המדריכים שם עושים עבודה נהדרת, ומה שאפשר לראות כאן זה באמת את המעיין הזה שנובע כל ימות השנה. שהוא נחמד לא ממש לרחצה, או שנכנסת לא, לתוך לא, הירוקת לא, הזאת. לא, לרחצה לא, זה לראות בערי אלעד, ב-40 מעלות, בצל, לראות גם את השפע הזה של היופי של הצמחייה. דיברנו על שמורת האלמוגים, אז למרות שחלק מהם נפגע, והגשר נפגע בסופה הגדולה, שלא קשורה לקורונה, האלמוגים שם, הנה כאן אפשר לראות את מימי השמורה, שופעים בדגים ובצמחייה, וכאן סוגרים אותם כדי לשמר את זה, כדי שאנשים לא ייפגעו מכל האביזרים מסביב. והתחלנו בהתחלה, מה שראינו בתחילת הדברים, זה גן בוטני באילת, מסתבר שכל, הנה כאן רואים את כל עצי הטרופים, העצים הטרופים, שגדלים באזורים איך, טרופים. איך, אבל צריך לחוט בשביל לגדל עצים. אז הם עשו שם טפטפות, ועשו שם משחקים עם כתב חידה, ועשו שם פעילות האלה משפחות, וכל כמה דקות, כל שש דקות, ישנה שם מערכת שמזינה את הצמחייה שם בצורה בלתי רגילה, נפלאה. וגם אפילו לאפשרות, הנה כאן אפשר ללכת בתוך המים הללו, הם עשו פעולה שם עם רשות המים של המרחב הזה שם, ואחת הנקודות גם אפשר ללנים, אפשר ללנון גם בתוך הטבע. יש מקום שנקרא שם מדבריה. בתוך הגן הבוטני? לא, זה שני דברים שונים. הגן הבוטני למשחק יפה, פעילות יפה מאוד למשפחות. יש שם כיסא, זה שוב חזרנו לעין נטפים, עם כל הדברים מסביב. מה שאפשר לראות מסביב שם, במרחב של אלעד, גם לשל מקום שנקרא מדבריה. בתוך המדבר אתה לן, אז אמרתי לו, אדוני, 45 מעלות, כנס רגע לתוך האוהל, נכנסתי לתוך האוהל, ואחרי 3 דקות עם מזגן ממוזג לחלוטין, ירדה הטמפרטורה ל-23 מעלות, וזה נמצא במרחק של 300 מטר מחוף הים. אתה יכול ללכת אחר כך אחרי הצהריים או בערב לחוף הים. מקסים. אם אתה לא יכול, אתה יכול גם לרכב על גמלים, עיר נהדרת אלעד. בהחלט, והכי כיף שאנחנו מטיילים בארץ, קובי פינקר. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו שעתיים, נהיה כאן גם מחר בשעה 6, מיד אחריי, שמעון ריקלין, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.